היהדות מתחילה עם זה שיש שוני מהותי, נפשי, צריך ללמוד עליו. החברה המערבית לא מכירה כל כך בשוני, אלא פמיניזם, שוויון זכויות, אמנסיפציה, כולם שווים. ערב טוב לכולם. אנחנו נדבר על נושא של זוגיות, ואני רוצה לתקוף אותו מהיבטים שאולי לא כל כך שמעתם עליהם, ומאוד מאוד חשובים לנו כאן כחברה ישראלית שחיה בתוך החברה המערבית, לראות איך אנחנו מושפעים בחיי הזוגיות שלנו מהחברה המערבית שבה אנחנו חיים. איזה מחלות אנחנו סוחבים איתנו לתוך הקשר, ואיזה בעיות אנחנו יכולים לפתור כשאנחנו מודעים אליהם. ואני אגע בכמה נקודות. אנחנו לומדים על הבעיות הללו מתוך ההיכרות שלנו עם בעלי תשובה. בעלי תשובה חוזרים מתשובה, מגיעים מהעולם החילוני, נושאים איתם מטען, מביאים אותו אל תוך הקשר הזוגי שלהם, ואז אנחנו פתאום מגלים הרבה תופעות שיכולות בהחלט לעזור לנו כדי להבין את הבעיה. אנחנו נמצאים בתקופה שבה ישנה התרבות של בעלי תשובה בישראל. וברוך השם יש המון תנועות וארגוני תשובה, ובתוך כל המהלך הזה אנחנו גם רואים במקביל תופעה נוספת, ירידה, התבוללות. ישנם שני תופעות מקבילות. מצד אחד צעיר להשם, מצד שני ירידה מהארץ, התבוללות, ואני לא רוצה להמשיך את הביטוי, אבל בעצם יש כאן איזשהו בירור. ובעצם יש כאן מלחמת תרבויות, שהמלחמת התרבויות הזאת משפיעה על התא המשפחתי. ואני אסביר איך, אני אתן דוגמאות, אנחנו ניכנס לזה תכף כדי להבין את זה. למשל, אחת מהדוגמאות זה להבין את רגש האהבה. איך בעולם החילוני מבינים את רגש האהבה? מה זאת האהבה? אז בעולם החילוני, התפיסה שלנו, התפיסה של רגש האהבה בדרך כלל, הקשר מתחיל עם הרבה רעש גדול וצלצולים, ונכנסים תחת החופה עם הרבה ברקים ורעמים ואהבה גדולה. ולאט עם הזמן פתאום מתגלים כל מיני קונפליקטים, כל מיני בעיות, החיים האפורים, היום נכנסים לשגרה, מתחילים להתגלות כל הבעיות וכל הקונפליקטים בקשר. עכשיו, הרבה פעמים אם אנחנו שמים לב, כשמשווים את זה לזוגיות בעולם היהודי, בעולם התורני, אז הקשר מתחיל אחרת. הולכים לשידוך, בודקים תנאים מקדימים, בודקים האם יש התאמה בסיסית, משפחות, רקע, ורק אחר כך מתחילים להפגיש את בני הזוג. בני הזוג נפגשים אחד עם השני, ואז בודקים אם יש נשיאת חן, ואם יש תנאים מקדימים שאפשר לבנות עליהם. אבל בדרך כלל זה לא מתחיל עם אהבה גדולה כשנכנסים לחופה, אלא זה מתחיל הרבה יותר, לכאורה נראה יותר אפור. פשוט מאוד נכנסים לאיזה מין מתכונת שבה, כן, עול תורה ומצוות, כן, רחיים על צווארו, נכנסים לעול מצוות. מאוד מעניין. זה לא מתחיל עם אותם אהבה גדולה ואותם רעשים וזורקים קולולושים ופתאום שימו לב, האהבה במגזר החילוני, כשאנחנו מדברים על מה קורה בתרבות המערב, אני אקרא לזה לא דווקא במגזר החילוני, כי היא בעצם מושפעת מתרבות המערב, לאט אחרי יום החתונה, אנחנו נראה שיתחילו בעצם להתגלות יותר בעיות. עם הבעיה הראשונה, פתאום, יש הפתעות גדולות.
ולעומת זאת, עם הקונפליקט הראשון פתאום ישנם בעיות. אבל למעשה בעולם החרדי או הדתי-לאומי, אנחנו נכנסים, יודעים שיש הבדל בין המינים, יודעים שקשה זיווגם של ישראל כקריאת ים סוף, מצפים לקשיים, אנחנו יודעים שהקשר ילך ויבנה עם הרבה התמודדות, ולכן כשמתגלה הקונפליקט הראשון, אנחנו לא כל כך נבהלים, אלא פשוט יודעים שבאמת זה שבגבר ואישה הם כל כך שונים, זה שני עמים, זה נס שהם בכלל ביחד, צריך למצוא את הפתרונות איך לגשר ביניהם. בחברה המערבית זה לא כך, מסיבה אחת כי החברה המערבית מכחישה את השוני בין המינים. מה ההבדל בין גבר לאישה? יש אסטרונאוטיות כמו שיש אסטרונאוטים, יש טייסות כמו שיש טייסים. יש לוחמות, קצינות, קצינים. החברה המערבית שואפת לפמיניזם, שוויוניות. החברה המערבית, כן, בעיקרון מישהו מגיע סטאק ברוקר, הוא היה בבורסת היהלומים, בשיחת רעים שלו, אם הוא פתאום יגיד, זה בגלל שהיא אישה, אז לא יקבלו את זה יפה. מה פתאום? אין הבדל בין איש לאישה. זה שאלה של אישיות. מה פתאום? למה אתה אומר? זה לא יהיה נכון. אין הבדל בין איש לאישה. פשוט מאוד, זה שאלה של אישיות. זה יכול להיות איש כזה ואישה כזאת. הכל תלוי באישיות. בחברה המערבית שואפים להשוות את המינים. ולכן בכלל כל הקשר בין בני זוג בחברה המערבית הוא שונה לחלוטין מאשר בחברה הדתית או החברה היהודית. מסיבה אחת, בחברה היהודית אנחנו יודעים שזה שני עמים, הם שונים לחלוטין, הם לא דומים, צריך ללמוד על המין השני. אם לא למדת על המין השני, בעצם מי נתן לך תעודה להתחתן בכלל? מי נתן לך רישיון לנהוג? מי נתן לך רישיון להיות אבא? אתה צריך ללמוד מה זה אישה, מה זה גבר, זה שני עמים אחרים. אני אתן כמה דוגמאות שלפי הדוגמאות האלה אנחנו נוכל להבין גם כן את השוני בין גבר לאישה, אבל שבעצם החברה המערבית לא ניגשת. דעות מאוד בודדות, מאוד בודדים הקולות בחברה המערבית שטוענים באמת יש שוני מהותי נפשי. בדרך כלל השוני הוא יותר ביולוגי חיצוני ולא נפשי בין בעל לאישה. ומתי מגיעים לייעוץ והכוונה? כשבאמת יש משבר בקשר, צריך להגיע לפסיכולוג, אז מגיעים לייעוץ. אבל בעצם בחברה החרדית זה לא כך, יש הדרכת חתנים, הדרכת קלות, מדריכים לפני הנישואין, במהלך הנישואין, נשים זה עם אחר, גברים זה עם אחר. צריך ללמוד את הקשר, את השוני בין המינים, ולמעשה הרבה בעלי תשובה פתאום מגלים להפתעתם, אחרי שהם חיו בחברה חילונית, המון שנים. והם פתאום נניח שישנה איזושהי בעיה, עכשיו הוא בעל תשובה, יש לו בעיה עם אשתו, הוא ניגש ליועץ נישואין, אז אנחנו מגלים תופעה מאוד מעניינת. תהיה לו בעיה לקבל הדרכה. מה לי יגידו מה זה אישה? אני הייתי מגיל קטן בגן, היינו עם בנות ועם ילדות, שיגידו את זה לדוסים, לחרדים האלה. הם לא מבינים בנשים, אני מבין, אני הייתי בחברה מעורבת. וזה בעצם לא נכון, כי כל מה שהוא יודע על הזוג, על בני המין השני, זה לא הרבה מהסיבה אחת, כי הוא לא מכיר את הקשר הנפשי, המהותי, את השוני המהותי בין גבר לאישה. לכן, בדרך כלל, ההתנגדות הזאת, קל מאוד להראות לבעל תשובה שהוא מגיע, שבעצם הוא לא הרבה יודע, למרות שהוא עבר את כל החברה המערבית, והיו לו הרבה חברות, שהוא בעצם לא מבין בנשים כלום. קל להראות את זה. בדרך כלל בבית המדרש לומדים, בפעם הראשונה שהבחור שיושב לידך, בין 22, למרות שאתה בין 34, וחשבת והכרת את העולם ועברת והיית אולי בארצות הברית ובאירופה ופתאום חשבת והיו לך קשרים ואולי אפילו היית נשוי, שבעצם מעולם לא ידעת מה זה אישה. ושהבחור בן 22 שיושב ופותח את הגמרא ולמד הלכות טהרת המשפחה, הוא יודע יותר ממך מה זה נשים והעצות של מה אשתך, הוא יגיד לך, הוא יסביר לך מה אשתך הרגישה, כשבעצם אתה מגלה שמעולם לא חשבת כמו שהוא חשב. והסיבה היא אחת, פשוט מאוד, היהדות מתחילה עם זה שיש שוני מהותי, נפשי, צריך ללמוד עליו, והחברה המערבית לא מכירה כל כך בשוני, אלא פמיניזם, שוויון זכויות,
אמנסיפציה, כולם שווים, ובעצם השוני הוא יותר חיצוני, לכן מדברים עם האישה יותר כמו קולגה לעבודה, וכמו שווה בין שווים, כמו פרטנרים, כמו שותפים לעסק, יותר מאשר כמו בעל ואישה עם השוני המתאים של השוני באמת האמיתי בין בעל לאישה. אני אתן כמה דוגמאות למה בעצם אישה, במה אישה שונה מאיש, כמה דוגמאות שיראו את זה. אתם יודעים, חז"ל אומרים 10 קבין של דיבור ירדו לעולם. 9 נטלו נשים, ואחד כל העולם כולו. זאת אומרת, הגברים וכל העולם כולו, זאת אומרת, נשים חולקות גם את הקו האחד שנשאר בדיבור. למה? מסיבה אחת. זה לא דבר רע, זה דבר מאוד טוב. אישה צריכה לעצב את נפש הילד. היא צריכה לגדל אותו. אם היא תדבר הרבה, היא בעצם תגיד לו מי הוא. היא תזהה עבורו, היא בעצם מעצבת את כל עולמו. הוא יודע אם הוא טוב או רע לפי המילים של אמא. היא מגדלת את הילדים. למעשה אישה, במהות שלה, יותר שיתופית. היא נועדה לקשר. לכן היא יותר מדברת, היא יותר חולקת. אישה לא פונה לבעלה רק כשהיא רוצה לדעת משהו. לא. אפילו שהיא יודעת, היא תשאל. כי היא רוצה ליצור קשר. החוויה של לדבר, זה לא אינפורמטיבי. אצל גבר כשהוא שואל, הוא שואל כדי לדעת, או כדי להרשים. לכן, בשידוכים הוא ידבר הרבה, כדי להרשים. אבל אחרי השידוכים, מה שיקרה זה שהוא ידבר קצת. והוא ישאל, נו, איפה נעליים? פה, שם, הוא יהיה יותר טכני. האישה לא, אישה תרצה לדבר מסיבה אחת, כי היא מרגישה שרק אם היא שיתפה את בעלה, בשיחה. אם השיחה קולחת, אם הבעל מקשיב, יש לה הרגשה שהיא בקשר בריא. ואם הוא לא מקשיב, ואם הוא מסתכל על השעון, ואם הוא לחוץ כל הזמן, אז היא מרגישה, היא לא חיה חיים בריאים, היא לא חיה בקשר בריא, ויש בעיה עם הזרימה של הקשר, היא מרגישה מחנק. אני רוצה, אבל אולי טיפה להקדים לכם, תדעו שכל הנושא של זוגיות, ונושא של זוגיות, אם באמת הקשיים בין בעל ואישה היו נובעים מרוע הלב, קצת הייתה בעיה לתקן את זה. היה לוקח שנים על גבי שנים כדי לתקן, כי מה לעשות? אם הוא היה רע אלייך, או אם את היית רעה אליו באמת, וזה היה הסיפור, ובגלל זה היו בעיות של שלומי בית, בדרך כלל היה קשה מאוד מאוד לתקן את זה, כי לתקן כזה דבר, זה לוקח המון שנים להפוך אדם ממש מרע לטוב. בדרך כלל ניתן לפתור בעיות של שלומי בית מהסיבה אחת, הם פשוט לא יודעים איך לעשות את זה. אפילו הם מתכוונים לטוב, הם פשוט לא יודעים מה ההבדל בין גבר לאישה, ולכן על ידי ידע, על ידי לימוד, אפשר ללמוד, אפשר לשפר את הזוגיות. ובאמת כשיודעים, אז זה כבר חצי פתרון. אתם יודעים, כשיודעים מהי הבעיה, יש בעיה, בכיס כבר חצי פתרון. אז צריך לדעת דבר אחד, כששואלים בדרך כלל, בוא נאמר כך, מכיוון שהקושי בחיי הזוגיות נובע מחוסר ידע, על ידי לימוד, בהחלט ניתן לשפר את חיי הזוגיות וחיי הנישואים. אבל מה, אני רוצה לומר רק דבר אחד, איפה אנחנו נמצאים בתוך חברה, ואני רוצה לדבר על ההשפעה של החברה על הזוגיות שלנו. בואו ניקח עוד כמה דוגמאות קטנות. תארו לעצמכם, אישה חרדית, יושבת בפינת החדר, ולעומתה נסתכל לרגע, נפתח חלון, בחורה חילונית. הבחורה החילונית הזאת גדלה של מה זה חיים יפים, מה זה חיים אידיאליים, איך נראים חיים יפים, אני אצייר לכם את זה. זה בעל בלונדיני, עם איזו וילה גדולה, מכונית אדומה עם גג נפתח, עם גראז' ומוסך גדול ואיזה כלב קטן ואיזה 2 ילדים לכל היותר. זהו, ככה נראה. זה הגירסא דינקותא שלה. ככה היא גדלה שצריכים לראות חיים יפים, איזה בעל עם תארים ואקדמי, אני לא יודע מה, אוניברסיטה או לא, עם מעמד, בלי מעמד, כסף. זה חיים מאושרים. לעומתה, חיה בחורה חרדית במקום אחר, ואצלה המושגים של חיים מאושרים הם אחרים לחלוטין.
ובואו נדמיין לעצמנו עכשיו את אותה בחורה חילונית חוזרת בתשובה. בואו נראה מה יקרה. נניח שהיא עכשיו הלכה לבקר את החברה החרדית שלה, נכנסת אליה הביתה. והיא רואה אותה מטטלת את הילדים, מטטלת חיתולים, ילד אחד נמצא מעל המקרר והשני נמצא מתחת למיטה, וילד אחד צועק, אמא, עכשיו הגעתי, ואחד זורק את התיק. היא פשוט חוטפת חום. הלם תרבות, שוק, culture shock, היא נכנסת להלם. מה, ככה אתם חיים? הרי זה בכלל חיים אחרים לחלוטין. ככה את מאושרת? זה נקרא אושר, היא יכולה הרי רק מהמעבר הזה, היא גדלה שחיי אושר, הסבירו לה שחיי אושר נראים אחרת. לכן כשהיא עוברת ממצב אחד למצב שני, יהיה לה מאוד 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 קשה, כן? פתאום לחשוב שזה נקרא חיי אושר. כשלמעשה הבעיה היא לא בעצם החיים עצמם, אלא במה מונח לה בקופסה, איך היא גדלה, איך חינכו אותה, מה זה אושר אמיתי. כשאותה בחורה חילונית, בחברה המערבית עכשיו, היא בחורה צעירה, בחורה נמרצת, עכשיו אוהבת את החיים, אוהבת לחיות, הנה אמא שלה, היא רוצה לחיות, אתם יודעים, העולם שייך לצעירים, למי שיש גוף צעיר, אז הוא יכול ליהנות מהחיים, אז העולם שייך לצעירים, המבוגרים כבר עשו את שלהם, אז אמא אומרת לה, טוב, תלכי לבלות, כשתתחתני כבר יהיה לך מספיק קשה, זה בסדר. והחרדית בינתיים הגיע פסח, צריכה לנקות לפסח, צריכה לנקות לסוכות, לחגים, לסדר. היא מתרגלת כבר לחיי זוגיות מגיל הרבה יותר, לחיים שיתופיים, כבר מגיל הרבה יותר צעיר. היא מוכנה לחיי שיתופיות, חיי אחריות, מגיל יותר צעיר. מה יקרה אם הבחורה הצעירה הזאת, החילונית, פתאום עכשיו מתחתנת, והנה דני ודנה החליטו להתחתן, ועכשיו הם מחליטים, אוקיי, אחרי חיפוש גדול, הם מחליטים פתאום להתחתן, ויופי, פתאום, אחרי הערב הראשון, הם מתעוררים בבוקר, ואומר לה, תשמעי, הכפתור בחולצה נקרא לי, את יכולה לתפור, מסתכלת עליו, מה, אני אתפור לך? אם בכלל יודעת לתפור, כן, במקרה הטוב, אבל שימו לב, היא לא מוכנה לחיי נישואין, היא לא מגיעה מוכנה לחיי נישואין. החברה המערבית לא מכינה את הנוער הצעיר לחיי זוגיות בריאים. זה מה שאני רוצה לומר. נכנסים לחיי זוגיות לא מוכנים. עם רצון לקבל, לא רצון לתת. תשימו לב, בחברה המערבית לא מתחתנים בשביל לתת. אתה מתחתן בשביל לקבל. למה בעצם? היא הייתה כבר 3 שנים חיה עם החבר שלה. אז מה קרה פתאום שהיא מתחתנת? לא, הוא יכול לברוח. הוא יכול ללכת, או החבילה תתפרק, היא רוצה להבטיח לעצמה את החבר שלה, לקבע את מערכת היחסים, אבל המטרה היא בעצם כדי ליהנות. היא חושבת על ילדים? לא, היא חושבת על ליהנות בחיי הזוגיות שלה. לכן בדרך כלל מביאו ילד אחד, 2, לא להגזים, זה רק גם כן לפי הכיף ולפי הראש, אבל בעצם המטרה היא לא להביא משפחה גדולה ולטפל ולתת ולהעניק, אלא פשוט הגישה מלכתחילה היא גישה אחרת לחלוטין. שימו לב שכאשר, הרבה פעמים כשיש פתאום מפגש משפחתי ונשים נמצאים גברים, אנשים מדברות עם אנשים והגברים מדברים עם הגברים, ופתאום עכשיו צריך לקום וללכת. מה קורה לאישה? למי ייקח יותר זמן להיפרד? לאישה מהחברות או לגבר מהחברים שלו? בדרך כלל לאישה. למה? כי יותר שיתופית, בנפש יותר שיתופית, יותר קשה לה להיפרד, הפרידות הן יותר ארוכות. זה מעיד על זה שיש שוני בין גבר לאישה, בנפש. שימו לב, אישה, קשה לה מאוד להגיד תודה רבה לבעלה בבית, נכון? קשה להגיד תודה, זה הילדים שלך, זה הכביסה שלך, זה הכלים שלך, תעשה משהו, סוף סוף, עד שאתה נמצא פה, תזיז כן, תעזור לי. אני רוצה לומר לכם, שבעל, הפסיכולוגיה שלו היא מאוד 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 שונה. הוא מרגיש שהוא עובד בחוץ, והוא בא הביתה, הוא מתנדב. יש לו פסיכולוגיה של מתנדב. עכשיו, האישה לא יכולה לסבול את זה. ואני מאמין שהרגזתי כרגע את רוב האנשים. כי בעצם אישה לא אוהבת את הפסיכולוגיה של מתנדב. מתנדב זה כאילו לא קשור לכלום. אתה לא קשור, אפילו אם אתה תעשה יותר, אבל אתה עושה את זה בצורה של מתנדב, אז אתה לא מחובר. החיבור נובע מזה שאתה מרגיש אחריות, שאתה מרגיש חייב. וזה הכלים שלך, זה הילדים שלך, נכון? אז תטפל, אז קשה להגיד תודה רבה כשהבעל עושה משהו. אבל שימו לב, בעל לא יכול לפעול בבית, וקשה לו לפעול בבית, בלי שיגידו לו תודה רבה.
הסיבה אחת הוא מתנדב, יש לו פסיכולוגיה של מתנדב. הוא בא כמתנדב, על תקן של מתנדב בבית. הוא כבר עשה את הג'וב שלו בחוץ, הוא הגיע הביתה, הוא מצפה, מקסימום הוא יוריד את הפח, ככה יעשה משהו, אבל גם אם הוא יעשה יותר, בואו נסתכל איך הוא עושה. בואו נסתכל לרגע, עכשיו הבעל מדיח כלים, איך הוא מדיח את הכלים? אז אני אגיד לכם, רוב הגברים, אני כבר לא מדבר עליך ועליך ועליך, כן, ועליך, אלא אני מדבר ככה, רוב הגברים, איך הם מדיחים את הכלים? לוקחים את הצלחת, שמים את הסבון, שמים בצד על השיש, לוקחים עוד צלחת, שמים ערימה של צלחות, ערימה של כוסות, כולם מסובנים, הם עדיין לא שוטפו אותם. אחרי זה פותחים את המים ושוטפים ושמים במקום. למה זה סרט נע? הם לא נותנים את הטאץ', את המגע האישי לכל צלחת, שוטפים אותה, שמים אותה במקום. הם לא מרגישים את הקשר ואת המחויבות שאישה בבית מרגישה כלפי כל פרט ופרט בבית, כיוון שהם על תקן של מתנדבים מהצד, בלי היותר מדי אחריות, וזה מרגיז את האישה. אבל שימו לב, היא יכולה להפיק הרבה תועלת אם היא תבין את זה. הסיבה אחת. כי למה אישה, יש לאישה צורך אחר, יש קונפליקט נוסף בין גבר לאישה. אישה מרגישה צורך להגיד שקשה לה. כשבעלה מגיע הביתה, היא רוצה לספר לו כמה היה לה קשה עם הילדים, יש לה צורך נפשי לזה. ושימו לב, אם היא לא תספר, והיא לא תספר לו את הפרטים ומה קרה לה באותו יום, אז זה כאילו שהיא לא חייתה, היא לא שיתפה אותו. היא צריכה שהוא ישתתף בכל החוויות שהיא עברה, ואז יוקל לה, היא תרגיש תחושה של הקלה, הוא היה איתי כל היום. השם עשה חסד עם הגברים, שבעצם זה שהאישה תשב ותספר את מה שקרה לה לבעלה ואת הפרטים, והוא יקשיב, הוא כאילו חווה איתה את כל החוויה, למרות שזה היה רק סיפור של 10-15 דקות, ובעצם כל היום הוא לא היה איתה, אבל הנה הוא נתן לה את הרגשה שהוא היה איתה כל היום. ואם לא, קרוב הדבר, אומרים גדולי ישראל, לפיקוח נפש. מסיבה אחת, כי אז היא מרגישה לאט לאט, לא פעם, לא פעמיים, 3, 4, 5, היא חיה ככה, הוא לא מקשיב לה, הוא בא, נכנס, צלחת, לאכול, הוא לא מקשיב למצוקות שלה, בסופו של דבר היא מרגישה שהיא חיה כמו אלמנות חיות, אישה אלמנה בחייה, כך היא מרגישה. גרושה בתוך הקשר, הוא לא מקשיב לי, אין קשר, הוא לא שומע אותי, הוא מסתכל על השעון, הוא לא מקשיב לי, הקשר לא בנוי, זה לא זורם. ואז האישה מרגישה בעיה, מועקה בקשר. לכן הנושא של הקשבה, להקשיב ולהקשיב לה, שימו לב, הצורך המקשר של האישה הוא לומר שקשה לה. עכשיו, מה הבעיה של גבר כשהוא שומע שקשה לאישה? יש לו איזושהי בעיה להסכים איתה. אתם יודעים למה? זה לא משנה איזה גבר. מסיבה אחת. מה התפקיד של גבר? הוא צריך לתת לאישה ביטחון, חמימות, הגנה, את התחושה שטוב לה. ולכן כשאישה באה ואומרת, רע לי, אז מה הוא מרגיש? שהיא מבקרת אותו. הוא מרגיש שבעצם היא אומרת לו, נכשלת. אני לא מרגישה טוב, אין לי את ההגנה, אתה לא מספק לי את מה שאני צריכה, רע לי. ובעצם זה לא מדויק, האישה בעצם לא באה לבקר אותו, זאת לא הכוונה שלה. הכוונה של אישה בדרך כלל לא לבקר את בעלה, שבאמת היא מתיחה כלפה ביקורת, רק מה? הוא אחראי לה, אבל לא שהוא נכשל. אבל הוא מרגיש שהיא מתיחת עליו ביקורת כאילו נכשלת. ושימו לב, קשה לגבר לשמוע שקשה לי. מה, את חי במחיצתי, אני נותן לך הכל, אני מביא לך הכל, אני הולך, תורח, מביא את הסלים, עושה שוק, לא יודע, עושה קניות, עושה הכל, ואת אומרת, קשה לי? אז לגבר קשה לשמוע שלאישה קשה. ולכן הרבה פעמים, הוא בעצם, או שהוא מקסימום, אם הוא ממש רואה שהאישה ככה מביע את זה, הוא מביע את מורת רוחו. או שהוא מציע פתרונות, והאישה לא צריכה את הפתרונות. כי בעצם הפתרונות, אתם יודעים מה התפקיד של הפתרונות? זה להגיד, לא כל כך קשה, יש פתרון לכל דבר. מה כל כך קשה? תשימו לב שכל אדם עובר 3 שלבים. השלב הראשון זה שלב ההורים. אני נמצא אצל ההורים שלי. ההורים שלי נותנים לי ונותנים לי ונותנים לי ונותנים לי. גם אם אני מכעיס אותם, גם אם אני מרגיז אותם, גם אם מגיע לי, לפעמים לא מגיע לי והם כן נותנים מרחמים. נתינה.
אחר כך מגיע שלב אחר, שלב החברה. האדם קצת מתבגר, הוא כבר לא ילד, והנה פתאום עכשיו הוא צריך להסתדר עם העולם. בחברה, מה קורה? אם אתה לא נחמד, אתה לא מספק את הסחורה, אתה לא נחמד לאנשים, נניח שאני חנווני, ואני מוכר, אני רוצה, בשביל מה פתחתי חנות? בשבילי, בשביל להרוויח. אבל מה לעשות? אני חייב להביא סחורה לחנות שאנשים אוהבים. אם אני לא אביא להם מה שהם אוהבים, מה יקרה? הם לא יבואו לקנות ממני. אז אני עכשיו חייב להתחשב באנשים אחרים פתאום. פתאום עכשיו בשלב החברה, אני צריך לספק לאנשים אחרים את הסחורה שהם רוצים. אני לומד לתת, להיות נחמד לאנשים, לחייך אליהם, כי אחרת הם לא יבואו לחנות שלי. אז שימו לב, בשלב החברה פתאום אתה לומד משהו חדש. איך לתת כדי להסתדר בחברה, כדי לקבל את מה שאתה רוצה. אצל ההורים, לא, קיבלת גם אם לא היית הכי נחמד, וגם אם הרגזת, וגם אם הצבנת, בעצם רק למדת מה זה האהבה של הורים כלפי הילדים. אתה פתאום הפנמת, ההורים שלך נותנים לך ונותנים לך, הם תלויים בך, כאילו, אפילו שאתה לא מגיע לך, לפעמים הם ייתנו לך. אבל בשלב שני אתה פתאום לומד מקח וממכר, לקחת ולתת כדי... שימו לב, השלב של הזוגיות, כשמתחתנים ונכנסים, מתחילים לבנות את הקן של המשפחה, יותר דומה לשלב של החברה. אתה חייב להיות נחמד לאשתך. זה לא עובד כמו ההורים, ואז פתאום, אבל מה הבעיה? הבעיה שלנו זה שיש הרבה אנשים שלא התפכחו מהשלב של ההורים. הם עדיין נמצאים בשלב של ההורים, והם עדיין התרגלו רק לקבל ולקבל ולקבל, והם גוררים את ההרגשה הזאת לתוך הקשר, ומסתכלים על בן הזוג, רגע, הם משווים את הכלה לאמא שלו, והוא משווה את הכלה לאמא שלו, והיא משווה את החתן לאבא שלה, וזה לא מסתדר לה, וזה לא מסתדר לו, כי הם בעצם נמצאים בשלב של ההורים, הם לא התבגרו להבין שהקשר צריך להיות דומה לשלב החברה. הבנתם מה אני אומר? בשלב החברה צריך להיות נחמד, אם אתה לא נחמד אז טוב, אז אתה יכול גם להפסיד, הקליינטים לא ייכנסו אליך לחנות, האישה לא תגיב בהתאם, היא לא תתנהג כמו שאתה רוצה להתנהג, כי בעצם פה זה כך ותן אחר מהכך ותן שיש אצל ההורים. שלב אחר. שלב שאתה חייב להיות נחמד, חייב לחייך, חייב לתת, חייב להקדיש. כן? הרבה פעמים קורה שמיד אחרי החתונה, גבר נקלע למשבר. משברון. כן? איך שתקראו לזה? למה? מסיבה אחת. עד עכשיו הוא היה חופשי, יכל לצאת עם החברים שלו, יכל פה, יכל שם, פתאום עכשיו הוא צריך להרים טלפון ולהתקשר, ובשלב הראשון הוא עובר איזשהו משברון. אישה לא עוברת שום משבר בקטע הזה. מסיבה אחת, אישה היא בנויה לשיתופיות, לחיי שיתוף, חיי זוגיות. גבר פחות, בנפשו הוא פחות כזה. שימו לב מה החברה המערבית מפסידה כשהיא לא מבינה שיש שוני מהותי נפשי בין בעל ואישה. אם אין שוני, אז אתם יודעים מה קורה? פשוט לא מתחילים לפתוח את הספר כדי ללמוד על בן הזוג, על המין השני, ואז לא מתחילים להבין מאיפה צצות בעיות ואיך פותרים אותם. רק באים לפסיכולוג או פסיכיאטר יותר מאוחר, או אם בכלל מקבלים עצות, זה על חיי אישות, איך מקיימים יחסים, ולא על איך חיים בעל ואישה כבני זוג, ומה ההבדל בין גבר לאישה. כמו שאמרתי, אישה הרבה פעמים כשאישה שואלת, אז היא שואלת, לאו דווקא כדי לדעת, יכול להיות שהיא יודעת כבר את התשובה, אבל היא שאלה כדי להיכנס עם הבעל שיחה. היא רוצה לדבר איתו. ואז פתאום בעל לא מבין הרבה פעמים למה האישה, שימו לב, אחרי שהיא שאלה, טוב אם שאלת את לא יודעת, נכון? כי הוא שואל למה רק שהוא לא יודע. אז פתאום אחרי שהוא אומר לה, הוא נותן לה תשובה, היא מביעה דעה. מה את מביעה דעה? את לא יודעת, הרי מה את עכשיו פתאום מביעה לי דעה? את שאלת אותי, עניתי לך, נכון? אז מה עכשיו את מביעה לי דעה? הוא לא שם לב שאישה לא שואלת גם אם היא כן יודעת, ולכן היא יכולה אחרי זה להביע דעה. גבר לא כזה. גבר שואל כי הוא לא יודע. כשהוא יודע הוא לא שואל. הוא יותר פרקטי. לכן האישה הרבה פעמים, שימו לב, זה שוני בין גבר לאישה.
הרבה פעמים אנחנו יודעים שאחד מגדולי ישראל דיבר עם איזה אברך, והאברך הזה, בעל תשובה, אומר לו, טוב, בוא נרד למטה עד שאשתי תתארגן. הוא שומע את אחד מגדולי ישראל, אותו גדול, אומר לאשתו, טוב, בעוד 20 דקות אנחנו זזים. הוא הולך, נכנס לרכב, מתיישב עם הבחור הזה, מדבר איתו דברי תורה בנחת רוח, ותוך כדי שמדברים על הסוגיה, האברך הזה שואל את הרב, כבוד הרב, עברו כבר 40 דקות, ואני לא יודע, יש לי שאלה אחרת אליך. עזוב את הסוגיה, איך זה שאתה לא מתרגז מזה שאשתך כבר 20 דקות מאחרת? אני לא יודע, אני הייתי יוצא מידת אמנו, אתה צריך להבין. אישה פטורה מצוות שהזמן גרמה. היא פטורה. כל מצוות שהזמן גרמה, אישה פטורה מהם. למה היא פטורה? כי היא מעל הזמן. אישה זה מהות אחרת, וגבר זה מהות אחרת. לכן אני כבר מראש יודע את זה. אני יודע שהיא תאחר לי 40 דקות. היא תכף יורדת. תוך כדי שהוא מדבר איתו, הם רואים את האישה יורדת. היא מאחרת 40 דקות. אני אומר לה 20 דקות בשביל הרגשה טובה, יודע לעצמי, ביני לבין עצמי, שעוד 20 דקות אחרי זה היא תרד, ואני מתארגן מראש ל-40 דקות. אבל זה, רק אם אתה יודע את ההבדל בין המינים, אתה יודע מה ההבדל בין איש לאישה. שימו לב, אבל הבחור הצעיר הזה לא ידע, אז הוא כבר התחיל להתרגז ולהתעצבן. אנחנו מסתכלים הרבה פעמים עוד פעם, על בעלי תשובה, ואני דווקא לוקח את העניין של בעלי תשובה מסיבה אחת, כי אנחנו רוצים לבדוק מה ההבדל, איזה דברים אנחנו יכולים לנטרל אותם, אם אנחנו ננטרל את ההשפעה של תרבות המערב, שחודרת פנימה הביתה ומזיקה לנו. איפה היא מזיקה? איפה התרבות המערבית, התרבות החילונית, התרבות הלא תרבות, מה שאני קורא, כן? חודר פנימה ומשנה לנו דפוסי התנהגות בזוגיות שלנו. אני רוצה ברשותכם אולי להקריא לכם את הקטע הזה, שהוא קטע חשוב. תפיסה מוטעית בהבנת השוני בין המינים. בחברה החילונית המערבית ישנה תחושה של מומחיות. אנחנו מומחים לענייני נשים. קראנו רומנים, אינטרנט. אנחנו מה זאת אומרת? החיים בחברה מעורבת, לא? אנחנו מומחים בענייני נשים. כן? מומחיות של אנשים בענייני גברים ושל גברים בענייני נשים. תחושה זו נובעת מקריאת רומנים, צפייה בסרטי קולנוע, ועוד שזה גם חלק מההוואי היומיומי של גדילה בחברה מעורבת. אולם לאמיתו של דבר, ההכרה היא שטחית ומטאפורית הקשורה לשוני המיני ולא לשוני הנפשי. עליו אין הם יודעים מספיק, בעיקר בעקבות הכחשת המהות השונה. העולם החילוני גדל בחברה מעורבת מתקופת הילדות, והיחסים בין המינים כביכול מוכרים לו, הכל מוכר, דבר הגורם לו תחושה של אני יודע ומכיר את המין השני, בניגוד לחברה הדתית או החברה החרדית, שהיא חברה נפרדת. לכן אין לבעלי תשובה רצון להשקיע בלימוד. הרבה פעמים כשאומרים לא רוצים להשקיע בלימוד בענייני המשפחה, עזבי אותי, תני לי ללמוד משהו אחר, אני לא רוצה ללמוד את העניין של איש ואישה, כי מה זאת אומרת? אני יודע מה זה אישה, אני כבר למדתי, אני כבר יודע מהעולם החילוני, היו לי כבר כמה חברות, היו לי כבר, שימו לב, ולכן לא מקבלים הדרכה, יש להם נטייה לא לקבל הדרכה, לא לרצות לקבל הדרכה, מהסיבה אחת, כי בעצם יופי, עכשיו הוא מאמין באלוקים, אבל הוא עדיין חילוני. שמאמין עכשיו באלוקים, קודם הוא לא האמין, עכשיו הוא כן מאמין, צריך גם ללמד אותו שעולם המושגים שלו, שהוא הביא איתו, שהוא נושא איתו על הגב, הוא גם כן לא נכון. אתה לא יודע כלום בענייני נשים. חשבת שאתה יודע. היה לך קשר שטחי. וכן לגבי האישה. זוהי כמובן טעות גמורה. כל זה מצריך לימוד והדרכה, ואין הדברים מובנים מעליהם. בעבודת השם אין ממילא, אלא אין כזה דבר, הכל מובן ממילא. כן, לא, צריך לשבת וללמוד, ולכן יש הלכות טהרת המשפחה. ויש הלכות שונות גם בענייני בית, איך מתנהגים, מה זה חסד. חסד עושים קודם כל בבית עם האישה. קל לעשות חסד מחוץ לבית.
כולם נותנים לך קומפלימנטים, חברים אומרים לך, כן, יופי, בחברה, אתה צ'יף, אבל עם האישה, שאתה פוגש כל הזמן, יותר קשה לעשות איתה חסד. ובעולם הבא, בעולם האמת, אומר רבי חיים ויטל, מודדים את האדם רק על פי אשתו. עשית הרבה חסד בחוץ. מביאים את האישה, בית דין של מעלה, תגידי את, הוא איש חסד או לא איש חסד? הוא עשה חסד בבית או לא עשה חסד בבית? האישה פוסקת את דינו של הבעל בבית, בענייני חסד. בעולם האמת. זאת אומרת, שאנחנו צריכים לעשות דבר ראשון חסד איפה? בבית. אם אתה לא יודע לעשות חסד בבית וזה לא נשפח, כמו גביע לקידוש, מתוך הבית שלך לבתים אחרים, התחלת עם בתים אחרים והבית שלך חסר, זה לא נקרא חסד. עוד נקודה שדיברתי עליה ואני רוצה לחדד אותה, כותב הרב יהודה גרינוולד, כותב בספר לדעת בארץ דרכך, הוא מדריך בעלי תשובה, והוא כותב כאן את הנושא הזה שעליו דיברתי, אני רוצה לצטט אותו. ההבנה המוטעת של רגש האהבה. בעולם החילוני, בעולם המערבי, מערכת היחסים מתחילה באהבה עזה, וכל רעש עצום, וברקים ורעמים, מה לא. לאחר מכן מתחילים חיי היום-יום האפורים, ובני הזוג נתקלים ברצונות מנוגדים, או בהתנהגויות אשר לא היו מוכרות להם. כך החלה עת ההתקררות, מתקרר הקשר פתאום, הוא הולך ומתקרר, ואף שחיקה של אותה אהבה גדולה, הולכת ונשחקת והולכת ונשחקת. עד אשר יום אחד מתעורר אחד מבני הזוג ומגלה כי האהבה שהייתה הבסיס לנישואין, הלכה ונעלמה לה. איפה האהבה? היא הלכה ונעלמה. הקשר הלך ונשחק, החיים האפורים. ולפי מה שהוא הורגל, אותו הרגש של האהבה זה הבסיס לקשר. כך קראנו ברומנים, כך למדנו בספרים, כך ראינו באינטרנט, ואם אין אהבה, אז אולי זה הסימן שזה הסוף. אז אולי צריך לסיים את מערכת היחסים. אתם יודעים מה הסטטיסטיקה בעולם המערבי? שימו לב. אמריקה, אירופה, כל זוג שני מתגרש. קשר מחזיק בין 5 ל-10 שנים, מעמד. בישראל זה כל זוג שלישי עד רביעי. אתם יודעים למה? בגלל שמכניסים לסטטיסטיקה הזאת גם את החרדים וגם את הציבור הלאומי דתי. תוציאו אותם החוצה, תקבלו תמונה מאוד עגומה. כל זוג שני, כמו בארצות הברית, מתגרש. אנחנו נכבשים על ידי תרבות המערב, גם תל אביב נכבשה. כמו שאני אומר לחיילים, הרבה פעמים ללוחמים, תגידו לי, מי זה האויב של העם היהודי? מי זה האויב שלנו פה? עם הערבים האלה, קסאמים, קטיושות, אני יודע, חיזבאללה, חמאס. תמיד אומר להם, רבותיי, תדעו לכם, תל אביב נכבשה. אין שם לא קסאמים ולא קטיושות. היא נכבשה על ידי אמריקה, על ידי תרבות המערב. שם חיים כמו באמריקה, עם סמים, עם בלגן, עם רציחות בפאבים, עם אלימות בבתי ספר, כמו בניו יורק. אפילו אולי, מבחינת הנתונים, אולי אפילו לפעמים יותר גרוע. וגם כפר סבא וגם תל אביב, בעצם שם חיים כמו שחיים באמריקה. אפשר להיכבש גם בלי קסאמים ובלי קטיושות. והאויב שלנו זה לא רק אחמד ניג'אד, וזה לא רק החיזבאללה, אלא בעצם תרבות אחרת, יש פה מלחמת תרבויות. והתרבות הזאת חודרת לתא המשפחתי שלנו, והיא בעצם מזיקה לקשר, מכיוון שעולם המושגים שלנו משתנה, כשאנחנו נכבשים על ידי חברה אחרת. הם נעשים שטחיים יותר. הם נעשים לא ראויים לזוגיות בריאה. אנחנו צריכים לנקות את עצמנו, או לבודד את עצמנו, מהמחלות של החברה המערבית. כי אם החברה המערבית צועדת לקראת כישלון, וכל זוג שני מתגרש שם, והקשר מחזיק בממוצע בין 5 ל-10 שנים, אנחנו לא רוצים להיות שותפים לכזאת מין תרבות שהיא לא תרבות, או לא תרבות. תרבות נמוכה. אז שימו לב, מה קורה כאשר הרגש הזה של חיי הנישואין, של האהבה, פתאום לא נמצאת, אז בהכרח הקשר מגיע לסיומו. זה בדרך כלל ההתחלה של משבר חמור בין יחסי בני זוג בתרבות המערב, כן, ברגע שפתאום מרגישים, נשחק הקשר, נעלמה, הלכה אהבה.
אנחנו בחברה החרדית בונים את האהבה. יודעים שהיא לא מתחיל רק נשיאת חן, יש נשיאת חן. יש התאמה, כן, משפחות, עניינים, לא יריבו, יופי. עכשיו, הזוג נפגש, מסכימים לנסות ביחד? מסכימים לנסות. יש נתונים? יופי. עכשיו הם יתחילו לעמול כדי לבנות את האהבה, והיא תלך ותיבנה על ידי נתינה ארוכה של שנים. ולא ההפך, שעכשיו זה רק ילך וידח עם החיים האפרוריים, מרגע הנישואין נכנסים תחת החופה, זה רגע השיא, ועכשיו זה הולך ודועך, והחיים האפרוריים רק שוחקים אותה ושוחקים אותה, והאהבה הולכת ונעלמת. שימו לב לעוד משהו, הקשר בין בני זוג בעולם החילוני הוא חיצוני, הוא נובע מהקשר בין הנפש הבעמית לנפש הבעמית. הוא נדלק עליה, נדלקה עליו, היא הייתה יפה, הוא היה יפה. הקשר, אני לא אומר שאין קשר מעבר לזה, קשר רגשי, יכול להיות כן, גם כן, אבל עדיין חיצוני. עדיין חיצוני. ובעצם מה שקורה זה שכשהגוף מזדקן, גם המטאפורה מזדקנת, הקשר הוא על הבסיס של הנדלקתי. הוא על הבסיס של התשוקות והחשקים וההורמונים, וכשמה קורה עם הגוף מזדקן והחשקים והכל הולך ונעלם, פיד אפ עם הזמן, גם הקשר, אם זה הבסיס. גם הקשר הולך ומזדקן, וכשהאנשים הולכים לבית עולמם, אז הם הולכים לבית עולמם, גם הקשר הלך לבית עולמו, הם נקברים, הגוף נקבר, ומה לעשות, הקשר נקבר. לא לוקחים אותו לחיי הנצח נצחים. אבל חיי זוגיות יהודית, מתחילה עם נתונים, עם קרקע, לא עם אהבה גדולה, אל תסתכל בקנקן, אלא מה שיש בו. מתחילים אחר כך לבנות לאט לאט עם השנים, מתקלים בקשיים, מקבלים הדרכה, ולאט לאט יוצרים קשר נצחי, הוא מתחיל פה בגוף, בזמן, במקום מסוים, ולאט לאט אתה לוקח את האהבה הזאת לחיי הנצח נצחים שלך. זה הופך להיות חיבור נשמות, עם ערכים, ערכי נצח, חיים אחרים, לוקחים את זה הלאה, לחיי הנצח נצחים. אומר הזוהר שלעולם הבא לא נכנסים, אלא טבע לא נכנסים, אלא זוגות. לא עוברים את הפרגוד לראות את האור האלוקי, לאור באור החיים, רק אם אתה בא עם בן הזוג שלך. לא באת עם הבן הזוג? תחזור חזרה בגלגול למצוא את בן הזוג שלך. רוצה לראות באור החיים? יופי, תבוא עם בן הזוג שלך. זוגות נכנסים לטבע, טבעת נוח. כך אומר הזוהר, פרשת משפטים. בחברה המערבית, עכשיו הטכנולוגיה מתפתחת. שימו לב איך זה משפיע על החיים שלנו. הכל אינסטנט. אתה רוצה פיצה? אתה מרים טלפון, מגיע לך פיצה דומינו, עם איזה אופנוען, מקיש לך בדלת, מגיש לך את הכל מוכן, הכל אינסטנט. אין חיי נוחות. הכוונה, החברה המערבית חיה על הבסיס של הנוחות, זה הדבר העיקרי. חיי נוחות. זה היסוד שאליו שואפים, כן, אנחנו שואפים לחיי נוחות ורווחה יותר גדולים, ומתירנות אולי, לא גדרים, לא גבולות, לא. אלא חיי מתירנות. בואו נראה לאן זה מוביל אותנו. התפתחות הטכנולוגית בעולם המערבי. בעלי תשובה חיו קודם לכן בעולם אגואיסטי, אשר הציג לפרט את השאיפה לתענוגים. אתה בדרך כלל שואף נוח, תענוג, כיף, בלי גבולות, בלי שאף אחד לא יגיד לי מה, מי. הנאות, נוחות, כשאיפת החיים. זאת שאיפת החיים. שאיפת החיים הבלעדית של אנשים שחיים בעולם המערבי, תל אביב, יודע מה, יושבים משנקי, כל זה משפיע על האדם ובונה אצלו עמוק בתוכו את השאיפה העליונה לנוחות ולתענוגים. יש לו שאיפה עליונה לנוחות ותענוגים. זה בונה אצלו לאט לאט עם השנים, מה שהוא שואף זה לנוחות ולתענוגים. הטכנולוגיה המציאה מכשירים שעושים את החיים קלים ונוחים יותר. השירות עד הבית הפך לנורמה. בכל בית עסק המכבד את עצמו משתמשים בשירות עד הבית. בעקבות ההתפתחות הזאת הפך להיות האידיאל של החיים החדש. איזה אידיאל של חיים חדש יש? נוחות, כיף, רצון לעונג, רצון ליהנות. לכן, שימו לב, תקופת הרווקות והעולם שייך לצעירים.
העולם, איך צביקה פיק שר, כן? שייך תמיד לאוהבים הצעירים, כן? למה? כי יש להם גוף צעיר, והם יכולים עכשיו ליהנות מהחיים, והנאות החיים, ומה לעשות, וכולם מקנאים בהם, והם מרכז החיים, לא הזקן, החכם, כמו ביהדות, שקנה חוכמה, ומכיר את העולם, ויש לו חיי נצח וחיי עולם הבא, והמושגים הם אחרים, ולא העונג, אלא היכולות והגבולות שהוא הציב לעצמו, והערכים והחוכמה, אלא פשוט כל עולם המושגים הפוך, כן? החיים הצעיר, כן. עכשיו בואו נסתכל לרגע, מה קורה, האם זה נותן לנוער הצעיר שנכנס לחיי נישואין יותר יכולת להתמודד עם חיי הזוגיות? עכשיו הנה, חבר'ה שהעולם שייך לצעירים, הלכו לפאבים, הלכו לברים, אני יודע מה, דאונטאון, וילג', בלוז, ג'אז, סנטרל פארק, הופעות, והנה עכשיו הם מתחתנים. וואו, דני מצא את דנה, אוקיי. עכשיו הם מתחתנים. ואז מה? הם יהיו יותר מוכנים לחיי נישואין? מה דעתכם? יותר אחראים, יותר מסוגלים לאחריות, לקבל אחריות, או פחות? אולי שלא, הם שואפים לתענוג, לקבל, לחיים אגואיסטיים. שימו לב, החיים לא אלטרוצנטרים, אלא אגוצנטרים. זה בדיוק מה שקורה עם בני זוג ממוצעים בחברה המערבית. לכן, כשיהיו טאקלים ביניהם, הנכונות לוותר היא קטנה יותר. כי בעצם נכנסתי לקשר כדי ליהנות ממנו, כדי לקבל ממנו. לא נכנסתי לקשר כדי לתת, אלא כדי לקבל. בואו נסתכל לרגע על דבר מאוד מאוד מעניין, ואני אומר את זה כי יש כאן גם זוגות שלדעתי גם עברו את זה, פה בקהל. ומי שיודע, שימו לב, תארו לעצמכם, גדולי ישראל אומרים כזה דבר. וכך אומר רבי אלחנן וסרמן, אומר שהחפץ חיים אמר, כשאמרו לו שזוגות נפגשים, ורק אחרי זה הם מבררים, אבל קודם כל נפגשים, רק אחרי זה הם מבררים, הם לא יוצאים משידוך, לא. הוא הזדעק על זה מאוד מאוד מאוד. ורבי אלחנן וסרמן כותב, אני שמעתי מהחפץ חיים שממש לא טוב. השאלה היא למה? מה הבעיה? למה צריך לברר ולחטט ושידוך? מה זה בכלל? למה זה טוב? שיפגשו אחד את השני, יש נשיאת חן, נדלקו אחד על השני, סבבה, ראש טוב, לא נדלקו, אז לא צריך בכלל לברר. כן, אולי נעשה את החיים יותר קלים. שימו לב מה אומרים גדולי ישראל. זה לא נכון. יש פה בעיה חמורה, שאפשר למנוע אותה על ידי שידוך. שימו לב לנקודה שאני אומר לכם כרגע. יש תופעה שנקראת עיוות ממדים. מה זה עיוות ממדים? נניח שעכשיו בחורה, אנחנו מושיבים בחורה בצד אחד ובחור בצד שני. ואומרים, תכתבו את כל התנאים שלכם. מה בשום פנים ואופן אתם הולכים לפגוש, את הולכת לפגוש בחור ואתה הולך לפגוש בחורה. בשום פנים ואופן אתם לא רוצים בחור א', הוא עצבני, כעסן, תרשמי את כל הרשימה של מה את לא מעוניין בשום פנים ואופן. והוא גם כן כותב לעצמו רשימה, מה הוא לא מוכן בשום פנים ואופן. ומה הוא כן רוצה. ומה היא כן רוצה. ואחרי זה, שימו לב, אם אנחנו, פשוט אחרי כמה חודשים, נפגיש את הבחור עם הבחורה הזאת, סתם באקראי, באיזה, אני יודע מה, כל החבר'ה יהיו ביחד, הם יתחילו לפטפט ויתחילו לדבר ביניהם, ויתחיל להיווצר איזשהו קשר ספונטני, ועכשיו הם נדלקו אחד על השני. יש קשר. מה יקרה עכשיו? שימו לב, ישנה תופעה שנקראת עיוות הממדים. מה זאת אומרת? הם יתחילו להכיר אחד את השני, ופתאום היא תגלה שיש לו תכונות שהיא בשום פנים ואופן לא רוצה. הוא יגלה שיש לה תכונות שהוא בשום פנים ואופן רשם שהוא לא רוצה. אבל הוא נקשר אליה. אבל היא נקשרה אליו. אז הם עכשיו מנסים שזה יצליח. אז איך הם יעשו? הם פתאום דורכים על התכונות השליליות, ומקטינים אותם. הם מגדילים את התכונות החיוביות, ומתחילים לשכנע את עצמם שלא, התכונות החיוביות הן יותר גדולות, והתכונות השליליות לא נורא. אז הם מקטינים, הם דורכים עם הרגל ככה, כמו שאנחנו מחבים סיגריה על התכונות השליליות,
הם מעצימים את התכונות החיוביות, כדי שזה יצליח להם כי הם מאוד רוצים, ויופי, וואו, סוף סוף הם מצאו את אהבת חייהם, והנה הם נכנסים עכשיו בברית הנישואים, התחתנו, ועכשיו הם מתחילים לעבור תהליך מאוד מעניין. אתם יודעים מה קורה בתקופה הראשונה? שימו לב מה יקרה בשלבים הראשונים. הורדת המסך. בני הזוג עוברים את תקופת ההסתגלות בינם לבין עצמם. בתקופה הזאת, התקופה הראשונה, הם משחקים. תקופת המשחקים, תקופת החיזורים. הוא רוצה להראות לה שהיא בחרה חתן טוב. היא רוצה להראות לו שהוא בחר קלה טובה. ולאט לאט הם עדיין בשלבי המשחקים, ושלבי עדיין חיזורים קטנים, מה שנקרא, כן, עד שלאט לאט הם נכנסים לחיי היום-יום, לחיי השגרה, נגמר זמן המשחקים עובר, המסך יורד, האמת מתגלה לאט לאט לאט, והמידות הנכונות והתכונות הנכונות פתאום מקבלות פרופורציה, ופתאום מה שקורה זה שהוא רואה, וואו, אני לא התחתנתי, איך היא השתנתה? איך הוא השתנה? איך הוא היה לפני זה? איך הוא אחרי זה? הוא לא היה ככה. מה קרה? פשוט פתאום מפסיקים לשחק. מפסיק זמן החיזורים. התכונות השליליות חוזרות להיות גדולות, והתכונות החיוביות חוזרות להיות קטנות, ופתאום הוא מוצא מישהי שהוא בכלל, הוא לא איתה, הוא התחתן עם מישהי אחרת. מה יקרה אז? יקרה משהו. אם הציפיות שלו, כן, אם הציפיות שלו הראשונות שהוא כתב, כשהוא ישב כאן, לפני שהוא בכלל הכיר אותה, והפער בין מה שהוא ראה בשטח אחר כך, אחרי שהוא חזר ונכנס לחיי היום-יום האפורים, הוא כל כך גדול שהוא לא מוכן להתפשר. אז מה שיקרה זה שבדרך כלל זה יביא לגירושין אצל בני זוג כזה. אבל אם הוא יהיה פשרן באופי, והוא יגיד, טוב, נו, מה לעשות, היא כבר בהיריון, ואין ברירות, ונסתדר, ויהיה בסדר, הוא כזה, מין פשרן כזה, אז מה שיקרה זה יכול מאוד להיות שהוא ינסה להסתדר עם מה שיש, כי זה לא כל כך רחוק, לא נורא, נסתדר עם זה, ואז מתחילים פתאום להיכנס לקשר חדש, זה לא בדיוק הקשר שבחרתי, אבל מה לעשות, נתקעתי עם זה, ואני מנסה עכשיו להסתדר עם מה שיש, וזהו, ומה לעשות, היא בהיריון, עוד מעט יש ברית. את זה השידוך מונע. אתם מבינים מה אני אומר? יותר מזה. הרבה פעמים, נניח שבני זוג פוגשים את עצמם בצורה ספונטנית, היא בחורה נחמדה, הוא פגש אותה בפאב, גם הוא בחור נחמד, והיא עשתה עיניים, והוא ישב שם בצד הזה של הבר, והיא ישבה כאן, הוא שתה טקילה, והיא שתתה, אני לא יודע מה, זה, והם יופי, נהדר. הצורך המקשר ביניהם היה אחר. הוא היה נשיאת חן, כן, ופתאום הוא רואה שאין לה יכולות לנהל בית. אז הצורך המקשר פתאום השתנה. אז הוא כבר נמצא בבעיה. לכן הרבה פעמים מה שאנחנו עושים זה נכנסים לכתחילה לקשר שבו מצירים כוונות. המטרה היא למטרת נישואין. עכשיו כשאתה בא ובוחן מההתחלה זה נראה אולי קצת יותר פרקטי, טכני, באים לבדוק האם ישנה התאמה לחיי נישואין או לא, ככה, וכל אחד חושב לעצמו, אבל מלכתחילה לא באים ומצטעצעים עד שנקשרים ונדלקים, ואז פתאום אתה מתחיל להקטין את הממדים של המידות השליליות ולהעצים. לא, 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 לא. פשוט מתחילים מעיקר, נכנסים לקשר על מנת לבדוק ועל מנת לבחון האם באמת יש כאן את הנתונים כדי להקים בית כמו שצריך, ובאמת לא נקשרים כל כך. זה לא נחוץ. לא בשלב הזה, זה ככל שלא נקשרים בשלבים הראשונים, זה יותר טוב לקשר אחר כך, מסיבה אחת, כיוון שאתה לא עשית את זה עם נגיעות, אלא באמת בדקת שיש תנאים מתאימים כדי לבנות בית כמו שצריך, על יסודות איתנים, מתאימים.
היהדות מתחילה עם זה שיש שוני מהותי, נפשי, צריך ללמוד עליו. החברה המערבית לא מכירה כל כך בשוני, אלא פמיניזם, שוויון זכויות, אמנסיפציה, כולם שווים. הרבה פעמים גבר לא, הוא שומר לעצמו את המצוקות שלו, הוא שומר לעצמו את הבעיות שלו בבטן. ואישה, היא בדרך כלל, היא לא מותחת ביקורת על בעלה, אלא פשוט היא מספרת לו את המצוקות שלה בקול רם. מספרת בקול רם. יש לנשים נטייה לספר בקול רם את המצוקות שלהם, ובעצם גבר בדרך כלל הוא מדחיק את המצוקות. כל הדברים האלה, אתם יודעים מה, היא עדות. אני חשבתי שבאמת כדי לשכנע מישהו לחזור בתשובה, איך אני אחזיר? אני אוכיח לו, צלע, זווית, צלע. אני אוכיח לו הוכחה שהיהדות אמת. אתם יודעים מה? תאמינו לי, לא צריך. תסתכלו לרגע על חיי זוגיות, תראו, כן, איך מנהלים חיי זוגיות נכונה, ואיפה נמצאת השקפת העולם הנכונה כדי לבנות חיי זוגיות אמיתיים, ותראו, אין מקום אחר, יש רק ביהדות. רק פה יש את הכלים לטיפול אמיתי. ואתם יודעים מה? בואו, אני רוצה להראות לכם משהו מדהים, משהו מדהים, אבל דווקא יותר פרקטי וטכני. שימו לב, אישה, הרחם, בנו עם איזה, יש שם איזה רקמה ספוגית, כן? שהיא בעצם מכינה הריון. הרקמה הספוגית מתפוררת ויוצאת בתור דם המחזור, כן? דם הווסת, מה שנקרא. כשאישה עושה הפסק טהרה, והיא כבר לא רואה דמים, מתחילים 7 ימים נקיים, נכון? מתחילים לספור 7 ימים נקיים. עכשיו שימו לב, מדענים היום מגלים כמה דברים שקשורים להלכות שלנו, ההלכות היהודיות. דברים מדהימים ונוראים ועצומים. שימו לב, דבר ראשון, חז"ל קבעו 7 ימים נקיים. אבל מגלים, היום מדענים מגלים שבעצם הרחם, אחרי שהוא התפורר, הוא נבנה, הולך ונבנה מחדש ומכין הריון, מכין את היכולת לקלוט הריון, כן? במשך 7 ימים. תהליך בניית הרחם מחדש זה בדיוק 7 ימים. חז"ל קבעו את זה לפני 2000 שנה. 7 ימים נקיים. אבל שימו לה, בדיוק בסוף 7 ימים נקיים, מתחיל תהליך של ביוץ. ואז כשאישה הולכת למקווה, כן, בדרך כלל, יום אחרי, יום לפני, זה הימי, או באותו יום, זה בדיוק הזמן של לקבל הריון. אבל לא זה מה שאני רוצה לספר לכם. אני רוצה לתת לכם טיפה רקע כדי להגיד לכם משהו נורא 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 חכם שפתאום מדענים מגלים. שימו לב. זה מן הסתם כנראה כולכם ידעתם לפני כן, נכון? אבל שימו לב למשהו שכנראה רובכם לא ידעתם. האור, יש אור, נכון? שמגן עלינו. מגלים היום מדענים שנניח שהאדם לא היה לו אור, שכבת אור. לא היה לו שכבת אור. מקיפה אותו ומגנה עליו. מה היה קורה לגוף? הוא היה נאכל על ידי החיידקים ועל ידי הבקטריות ועל ידי הזיהום שיש באוויר, תוך מספר שעות הוא היה נאכל. הוא נגמר פשוט. כמו חומצה. ושימו לב, האור מבודד אותנו מהחיידקים, מהמחלות שמסתובבים כאן באוויר. אבל יש מקומות שאין אור. למשל, אנחנו נושמים אוויר, זה נכנס פנימה לתוך הריאות. שם, מי מגן על הגוף? מכל אותם מחלות ונגיפים שמסתובבים, חיידקים, בקטריות, מה לא, שנמצאים באוויר וחודרים פנימה דרך הריאות, פנימה לתוך חלל הריאות. התשובה היא, יש לגוף הפרשה חומצית, חומצות מיוחדות שהורגים את כל החיידקים האלה, כשנכנסים לחלל הריאות. ומגנים על הגוף מפני הנגיפים האלה. אבל שימו לב, זה לא המקום הפתוח היחידי שיש בגוף האדם. יש עוד מקומות. למשל, גם בגוף האישה הוא פתוח, בעיקרון. אז מה קורה אם מקיימים יחסים?
הגוף חשוף לנגיפים, למחלות. שימו לב, גוף האישה בעצם מפריש חומצות שקוטל את החיידקים האלה. אבל ישנם ימים שאין הפרשה כזאת. 7 ימים נקיים. אין הפרשה חומצית כזאת. כשגוף האישה נפתח, בעיקרון יש קיום יחסים באותם 7 ימים נקיים. מה שקורה, שברוב הפעמים, שימו לב, סרטן צוואר הרחם מתרחש דווקא בגלל קיום יחסי מין ב7 ימים נקיים. החומציות הזאת שקוטלת היא גם, היא בעצם, זה חומצי, דם הוא בסיסי. כששופכים דם על חומצה, אז זה מנטרל את החומצה. לכן, לא בימי המחזור אין את החומציות הזאת, בימי המחזור, ואם מישהו מקיים יחסים בזמן המחזור, בזמן הווסת, אז בכלל הגוף יכול לקבל מחלות ומה לא. ושימו לב, אני מדבר על מחלות רציניות. מדברים על מחלות שהן בדרך כלל זה ברמת הסרטן צוואר הרחם, מחלות מין כאלה ואחרות. עד לפני כ-60 שנה, 70 שנה, המחלות האלה לא היו מחלות יהודיות בכלל. כשגם נשים יהודיות הפסיקו לקיים את טהרת המשפחה, פתאום סרטן צוואר הרחם נפוץ בקרב האוכלוסייה, נשים יהודיות. אבל בעצם זה לא הייתה מחלה נפוצה בקרב היהודיות. זה דווקא אצל הגויים. יותר מזה, יש עוד דבר אחד מאוד מדהים, למעשה אפריקה, אם שמעתם, מנסים להציל את אפריקה עם מחלת האיידס. ומה החליטו היחידה הרפואית של האום? למול את אפריקה, כדי להפחית ב-50% את מחלת האיידס. לא להביאם בבריתו של אברהם אבינו, לא, פשוט גילו, כן, והיחידה הרפואית של האום החליטה פשוט למול את אפריקה, כדי להציל את אפריקה ממחלת האיידס. וזה התפרסם לא מזמן בתקשורת, אני מתאר לעצמי שאתם שמעתם. זה דבר מפורסם מאוד. אז הנקודה היא, שמה שאני רציתי לחזור לנקודה שרציתי לומר לפני כן, הורדת המסך. בני הזוג עוברים את תקופת ההסתגלות בינם לבין עצמם. בתקופה הזו הם משחקים לבני זוגם ולחברה בה הם חיים. אולם לאחר זמן המסך יורד, והם חוזרים להיות הם עצמם. המידות האמיתיות, הרצונות, כמה אפשר לשחק? כמה אפשר לשחק? בסופו של דבר, מפסיק זמן המשחקים, ואז הרצונות האמיתיים נחשפים, וכאשר אלו מתנגדים זה לזו, או זו לזה, אז נוצרת תחושה של אנחנו לא מתאימים, אנחנו לא מתאימים, ואז מתחיל פתאום אחרי שנה בערך, כן, אתם יודעים איך אנחנו יודעים שזה שנה? מתחילים להתפכח משנת המשחקים. כתוב, ושימח את אשתו אשר לקח. שנה ראשונה, הבעל צריך לשמח את אשתו. מסיבה אחת, כי אז הוא בנה את הקן. זה תהליך בניית הקן, בניית הזוגיות, מתחילה בשנה הראשונה. וזה בשלב, כל השלב הזה הוא בדרך כלל שלב המשחקים. לקראת סוף השנה מתחילים להתפכח משלב המשחקים, לראות את המידות האמיתיות, לראות באמת מי עומד מולך, מול מי, דע לפני מי אתה עומד. וכאשר אלו מתנגדים זה לזו, נוצרת תחושה של אנחנו לא מתאימים. כאשר פירושו האמיתי הוא לא שאנחנו לא מתאימים, אלא הרצונות שלי והרצונות שלך, כן, ליהנות, לא מסתדרים. אני לא נהנה מהרצונות שלך, ואת לא נהנת מהרצונות שלי, ויש קונפליקט ביניהם, ובעצם התחתנו בשביל ליהנות, ומה לעשות, אני כבר לא נהנה איתך, ומה לעשות, את כבר לא נהנית איתי, כי בשביל זה התחתנו הרי. שימו לב כמה עיוותים יש בחינוך לא טוב. כמה החינוך התורני יכול מלכתחילה, בעיקרון, להכין בני זוג, לקבל את עול הנישואים, להבין שזה מצווה גדולה, אבל כמו שאתה מקבל את כל המצוות האחרות, נכון, באים בברית, בעול הנישואין, רחיים על צווארו. נכון, זה לא מתחיל יפה, לכאורה זה אפור. אבל אל תסתכל בקנקן, תסתכל על מה שיש בו, יש בו תוכן גדול. יש בו כלים טיפוליים, יש בו איך להתחיל לבנות באמת, באמיתיות. הרבה פעמים, אני יכול לומר לכם כאחד שמתעסק עם בעלי תשובה, תראו לעצמכם בעלי תשובה, חוזרים, אנשים חזרו בתשובה. יופי, עכשיו חזרו בתשובה, נהדר, הולכים ללמוד תורה,
ועכשיו לומדים תורה, ופתאום הוא בעל תשובה, היא בעלת תשובה, הוא מגיע הביתה, ופתאום הוא משתמש בפלפול או בלימוד כדי לשכנע את אשתו שהיא צריכה לעשות משהו, היא צריכה לעשות משהו. אני העיקר, אשת חיל, עטרת בעלה, נכון? אבל זוהי אישה כשרה, עושה רצון בעלה. אז הרבה פעמים מגיעים לבעיות של שלומי בית, ליועץ נישואין. סליחה, אומר לי האברך, אני מנסה לשכנע את אשתי שהיא צריכה לעשות מה שאני אומר לה. הרי חז"ל אמרו, אשת חיל עושה רצון בעלה. אז אני בהרבה מילים מנסה להסביר לה, והיא לא מבינה, הרב תסביר לה. מה דעתכם? אם זה נכון, זאת דעתה של תורה? לא, ודאי שלא. לא לזה התכוונו חז"ל. בעיקר לא בדור שלנו, שבכלל ישנם נשים שאפילו יודעות יותר טוב תנ"ך, והן מורות בית יעקב, וכל מיני כאלה שבכלל, מבחינת, צריך באמת, הן כבר משתלבות בעולם החופשי, שבאמת, הם חיים פסיכולוגיה, צריך לתת להם את הכבוד הראוי להם, המגיע להם, גם בגלל שאנחנו חיים היום אחרת, אבל שימו לב, לא לזה חז"ל התכוונו. לא שאתה תהיה תקיף ושרירותי וכופה את רצונך על רצון אשתך כדי לתבוע ממנה את זה שהיא תעזור לך, כן? אלא שאתה עיקר לא. שימו לב, חז"ל מלמדים אותנו, מי שלומד טיפה יותר לעומק, שהאישה, אשת חיל, עטרת בעלה. זאת אומרת, מה זה עטרת? כתר. כתר לראשו. צדיקים יושבים, לעתיד לבוא צדיקים יושבים, ועטרותיהם בראשיהם ונהנים מזיו השכינה. מה זאת אומרת? עטרותיהם בראשיהם ונהנים מזיו השכינה. עטרותיהם, איפה האנשים? עטרותיהם בראשיהם. זה אנשים. עטרותיהם בראשיהם, הם יושבים, צדיקים יושבים, ועטרותיהם בראשיהם ונהנים מזיו השכינה. אישה היא האור המקיף, והבעל הוא האור הפנימי. אישה, הרבה פעמים, היא נסתרת. כן? האור הפנימי נכנס לתוך הכלי. שימו לב, לתוך הכוס אפשר ליצוק מים. זה האור הפנימי, זה נכנס פנימה לתוך הכלי. אבל למעשה הכלי הזה לא יכול להכיל את האור של האישה. האישה היא הרבה מעבר. היא מוציאה מהכוח אל הפועל. אנחנו אומרים, מאחורי כל גבר מצליח ישנה אישה מצליחנית, אישה שמוציאה אותו מהכוח. התפקיד של האישה זה להוציא את הגבר מהכוח אל הפועל, לכן היא עזר כנגדו. מה זה עזר כנגדו? או עזר, או כנגדו, שזה גם כן עזר, כי היא מתנגדת לו, כי רק על ידי שהיא תתנגד לו, לפעמים היא מוציאה ממנו את הכוחות האמיתיים, כדי להוציא אותו מהכוח אל הפועל. כי לפעמים מה לעשות? הוא מעוות. לפעמים הוא מעוות, אז מה הוא צריך? זבנג. אז הזבנג הזה שאישה נותנת, בורא עולם מדד לו בדיוק את אשתו ואת הזיווג שלו, איך הוא יוציא מהכוח אל הפועל את כוחות הנפש האמיתיים שלו, דרך ההתנגדויות שלה, במינון הנכון, ודרך העזרה והתמיכה שלה, בצורה נכונה, וכל אדם שמאמין בהשגחה האלוקית יודע שאשתו משמיים מיננו אותה, ובדקו בדיוק כמה קומפלימנטים וכמה התנגדויות, וכל זה נחוץ כדי להוציא אותו מהכוח אל הפועל. מידת הדין ומידת החסד. שניהם. חז"ל הרבה פעמים מדגישים את הנושא של, אם אתה רוצה לדעת איך בשמיים מתייחסים אליך, כן, או איך אתה מתייחס אל השמיים, תסתכל על אשתך ותראה איך היא מתנהגת אליך. כמו שהיא מתנהגת אליך, זה בעצם המראה של איך אתה מתנהג כלפי השמיים. כי אנחנו, עם ישראל, זה האישה של הקדוש ברוך הוא. נכון? כנסת ישראל, אנחנו קשה זיווגם של ישראל כקריאת ים סוף. למה קריאת ים סוף? כי מה זה קריאת ים סוף? זה האירוסין. ואיפה החופה? מעמד הר סיני. ואיפה הכתובה? זה התורה. לכתך אחריי במדבר, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה. האהבה של כל ההוויה זה האהבה בין הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל. הוא מוציא אותה ממצרים, הולך איתה לשידוכים במדבר, מכניס אותה, הם נכנסים לאירוסין, קשה זיווגם של ישראל כקריאת ים סוף, בקריאת ים סוף הם מתארסים, ואז ראתה שפחה על הים, מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי, כן, שהם יכלו להצביע זה ליוון והוא, ואז פתאום נכנסים לטקס החופה, נכנסים להתחתן במעמד הר סיני, וכל הסיפור של שיר השירים זה אהבה בין הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל, ומזה אנחנו לומדים על הקשר
בין בעל ואישה, כי בעצם אנחנו כל אחד, כל בית זה בית מקדש, ובכל בית יש את הגבר שהוא בעצם מקביל כביכול לקודשא בריך הוא, והאישה כביכול לשכינה הקדושה, והיא מרכבה לשכינה, והוא מרכבה לקודשא בריך הוא, והזיווג ביניהם זה הזיווג בין קודשא בריך הוא ושכינתה. והבית שלהם זה בית המקדש. הרבה פעמים יש קשרים שמגיעים למבוי סתום. ואז פתאום הבעל אומר, טוב, תשמע, מה לעשות? נגזר עליי משמיים, רוצים שאני אגיע לעולם הבא, התחתנתי עם אישה רעה, זהו. אין אפשר לעשות שלום בית. הוא משוכנע שאין אפשר לעשות שלום בית, הוא גם לא יבוא להתייעץ, ייקח לו שנים עד שהוא יגיע למסקנה שהוא צריך לשנות משהו מסיבה אחת, נגזר עליי, מה לעשות, אני צריך להגיע לגן עדן, נתנו לי אישה רעה בשביל זה, היא עושה את כל הצרות, וזהו, ככה אני אגיע לגן עדן. הוא משלים עם הגזרה. או אישה, גם כן, מחליטה, לא, בעלי, זהו, אין לו תקנה, כן, אבל מה, הם יכולים לחיות באותו בית, גרושים באותו בית, הם לא יודעו על האמת ולא יכולו לקבל ייעוץ ולא יכולו לקבל טיפול מסיבה אחת, כי בעצם לא יודע מה מניע אותם לחשוב ככה, שאין פתרון לבעיה, ושאולי לא כדאי, הרי כתוב שאין חבוש מתיר עצמו מבית האסורים. תמיד צריך לקבל עזרה מבחוץ, כשאתה לא מוצא את הפתרונות, הרי אם אתה חבוש בבית האסורים, צריך מישהו אחר שיתיר אותך, יוציא אותך. לפעמים אנשים לא מודעים לזה שאפשר בקל, על ידי ייעוץ, הכוונה, יועץ נישואין, מנחה נישואין, מגשר, לצאת מהסבך. בדרך כלל זה יועץ נישואין, מנחה נישואין, משפחה. לצאת מהתסבוכת בקלות. אני אולי רוצה לספר לכם משהו באמת מיוחד. אשתי היא קיבוצניקית לשעבר. היא בעלת תשובה, וכשהיא חזרה בתשובה, אז היא למדה ויולה באוניברסיטה, באקדמיה למוזיקה, היה תואר ראשון בספרות. ההורים שלה הם אנשי מרץ לשעבר, האבא שלה מתעסק בפיתוח, עבד ברפאל וכל מיני פיתוחים למיניהם. והיא חייתה באזור מאוד מאוד, בחברה וסביבה מאוד מאוד חילונית. כשהיא חזרה בתשובה, אז התחילה פתאום להתעסק יותר עם תינוקות ובית וטיטולים והיא עברה איזשהו משבר כזה. מה, אני למדתי באוניברסיטה, אני יש את קריירה גדולה, אני מצליחנית, יש לי כישרונות, ופתאום אני נכנסת לבית ואני צריכה לטטל ולחתל ולעשות כל מיני דברים ובעיקר ההורים שלה לא יעזרו לנו, את בחרת לעצמך, למה הבאת עוד ילד, נו למה הבאת, כן? הרי, אז בדרך כלל גם לא ייתנו לה עזרה או תמיכה נפשית, הרבה פעמים זה יותר קשה לבעלת תשובה מסיבה אחת, כי גם ההורים אומרים, נו ראית, נו למה עשית, אבל בעצם, האמת היא, שיום אחד הלכנו לתקשר עם אוטיסטים, תקשור עם אוטיסטים. ישנה שיטה כזאת מיוחדת של Facilitated Communication, למי שיודע מה לדבר, תקשור עם אוטיסטים, והם יכולים הרבה פעמים להגיד דברים מעולם האמת. כן, היה תקשור עם אוטיסטים תקופה, עם מי ששמע על גליה, ומי ששמע על הספר נפשי יודעת מאוד, יודע שישנו מושג כזה. למעשה בארצות הברית, המחקר הזה התחיל בארצות הברית, בבוסטון, כשבעצם גילו עם אוטיסט גוי שהוא יודע איפה אבא שלו נמצא ומה נושא השיחה. ואז לאט לאט זה התקבל כל כך, תפס תאוצה כל כך בארצות הברית, שזה הוכר בסופרים קורט ג'סטיס, בית המשפט העליון, כעדות שקבילה בבית המשפט. אפשר לקחת אוטיסט והוא יכול להעיד על ידי התקשור הזה, כי זו שיטה אמיתית. נוכחו לדעת שאוטיסטים יכולים לדעת מה קורה במקומות אחרים בעולם. יותר מזה, אפילו השתמשו בהם לריגול בפנטגון כדי לדעת מה קורה במקומות אחרים. אז כשעשו את המחקר הזה עם אוטיסטים יהודים, פתאום גילו שאוטיסטים יהודים יכולים להגיד מה קורה, מה מסרים מעולם האמת. ואשתי, הלכנו לתקשר, אז טוב, אז אמרו לה, היא שאלה, אבל אני נולדתי, יש לי כישרונות, ואני פתאום, זה כל מה שאני עושה אחרי שחזרתי בתשובה, וזה. אז האוטיסט כתב לה, תראי, ההורים שלך, לפני הרבה דורות, 4-5 דורות אחורנית, היו חסידי ברסלב. וההשכלה פגעה בהם.
וממש כל הדורות אחרי זה כולם התרחקו מהיהדות, ולא נשאר לך כמעט זכר. זה כאילו בורא עולם גזר עם מספריים את כל הדורות האלה, הוציא אותם מהסרט. חיבר אותך איתם, עם הדורות המאוד מאוד, והנה עכשיו את קשורה לברסלב, ואת פתאום מתחברת לדורות, 4 או 5 דורות אחורנית. מהסרט של שרשרת הדורות הוציאו את 4 דורות האלה. אבל תדעי לך, הילדים שאת מטטלת, ומחתלת, ומגדלת, אצלך בבית, הם יצילו את 4 דורות האלה. אז אין לך קריירה יותר חשובה מהקריירה הזאת. כשאת מטטלת, את יודעת את מי את מטטלת? את יודעת את מי את מגדלת? את מגדלת את הגואלים של השושלת של המשפחה שלך. אז תעשי את זה, לא תהיה קריירה ולא יהיה עיסוק יותר חשוב מלהציל את כל הנשמות העבודות האלה במשך 4 דורות. אז הרבה פעמים אנחנו לא יודעים מה החשיבות של הדברים הקטנים שאנחנו עושים, ונראה לנו שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, אני לא יודע מה, את הדברים שאנחנו... מה זה גדול ומה זה קטן בעיני הקדוש ברוך הוא? יש גדול, יש קטן. שאל אותי אחד מהחיילים, מה זה? הקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו שנקום בבוקר, דבר ראשון זה נעל ימין, אחרי זה נעל שמאל, ואחרי זה נקשור את שרוך שמאל, ואחרי זה שרוך ימין. באמת, זה מעניין אותו? זה הרי דברים כאלה קטנים, פיצים, בורא עולם, זה מה שמעניין אותו, ברא את כל היוניברס, הוא רוצה שנקשור איזה חוט, איזה שרוכר על היד, זה מה שהוא ירצה, הוא ברא את כל הכוכבים, את כל מערכת השמש ואת כל הגלקסיות. איך זה יתייחס? זה ההוכחה שזה לא אמת. זה לא הגיוני. אז אמרתי לו, תשמע מה אתה אומר. אתה אומר שאתה יודע מה זה גדול ומה זה קטן בעיני הקדוש ברוך הוא. מלא, גדול וקטן בעינינו, דברים גדולים, דברים קטנים בעינינו, זה דברים גדולים. אבל בעיני הקדוש ברוך הוא, מי יחליט מה גדול ומה קטן? האם יש אצלו מושגים כאלה? אולי הדברים הקטנים הם יותר גדולים מהדברים הגדולים. אולי הקרבה שנצטרכת לעשות אותם היא הרבה מעבר להקרבה שנצטרכת ביום, יום, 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 יום. היא הרבה מעבר לדברים גדולים אולי שנראים בעיניך חד פעמיים כאלה. מי יודע למדוד את זה? אז אין אצל בורא עולם דברים גדולים וקטנים. אל תעניש אותו, תעשה ממנו בן אנוש, ותיקח את עולם המושגים שלך ותלביש עליו, ואז תהפוך גם את אלוקים אולי לאדם, ואולי גם תחשוב ואז אתה פתאום תעבוד אלילות ועבודה זרה, את האלוקים שאתה מחליט ולא את האלוקים באמת, כפי שהוא. אז זה בדיוק העניין, אנחנו צריכים לדעת דבר אחד. בורא עולם מבקש מאיתנו לעשות את הדברים מהאמונה. מה זה דבר גדול? מה זה דבר קטן? לפעמים אנחנו חושבים שחסד עם כל החברים, זה הרבה יותר מחסד עם המשפחה. לא, הרבה פעמים, הקדוש ברוך הוא מחשיב את החסד עם האישה, הרבה יותר מכל חסד אחר. זה דבר ראשון. אתה איש חסד, יופי, נהדר. אתה יכול להביא, לתת ירקות לכל המשפחות שם ולכל אבל הזנחת את האישה, והאישה בצער, ואני אספר לכם דבר אחד, שקרה לי באמת עם הרב עובדיה יוסף. זה באמת סיפור מדהים. אני התחתנתי בגיל מבוגר, בגיל 34, הייתי בארצות הברית, עם בעל תשובה. וכשהתחתנתי, בארץ, זה היה שידוך, כן? הייתה בת 28, ושנה עוברת והיא לא נקלטת להיריון, ומתחילה להיכנס ללחץ, ופתאום אשתי מאבדת את הסבלנות, ומתחילה להיכנס לדכדוך, הנה כבר מתבגרת, עוד מעט גיל 30, והיא לא נקלטת להיריון. הייתה שבת במלון היאט עם הרב עובדיה יוסף, עם כל... אז אני הצטרפתי עם הרבה אברכים מסביב, ואני הצטרפתי לשבת הזאת. ואשתי כל השבת ביקשה ממני, תחפש את ההזדמנות לגשת לרב, לבקש ממנו ברכה. אז אמרתי, טוב, בסדר, אני אנסה, אבל לא כל כך יצא, השבת הייתה קצרה ולא היה זמן. אני התפעלתי מנחה והגעתי לחדר האוכל, ואשתי לא הייתה שם. פתאום אני רואה אותה, מגיעה לחדר האוכל, מתיישבת, ומתחילה להתייפח בבכי. פשוט בוכה, מורידה את הראש ובוכה. ואמרתי לה, מה, השבת היום, אסור לבכות, מה קרה? וכל האנשים מסביב, זה היה כזה מין שולחן עגול עם כל האברכים והאנשים שלהם, והם שואלים אותי, מה קורה? אסור לבכות בשבת? מה, אולי מצטערת? מה כל כך נורא? והיא מספרת
היא אומרת שהיא הלכה לחפש אותי, והיא ראתה בית הכנסת, שהבית הכנסת היה ריק, והרב עובדיה עמד שם, ועמדו שם כמה זוגות כדי לקבל ברכה, והיא עמדה גם כן, היא רצתה לקבל ברכה מהרב. אז הגיע התור שלה, והיא ביקשה מהרב, הרב תני ברכה, והרב כנראה לא שמע אותה, הוא גם לא, קשה לו כנראה, גם, הוא לא כל כך שמע אותה. אז הוא הסתובב, והלך. והיא נפגעה מאוד מאוד מאוד, והיא חזרה בורחה, מה זה, הוא הסתובב, הוא לא דיבר איתי, אמרתי לו, תשמעי, אני לא יודע מה להגיד לך, לא היה לי נעים, אני רק הייתי חדש עדיין, בתור תלמיד של הרב עובדיה, לא יודעת מה. ואז אחד מהאברכים שם ניגש לבן של הרב עובדיה, לרב משה יוסף, אמר, תשמע, כך וכך היה, האישה הזאת ממש פגועה, היא בוכה שם. אז הוא הלך לרב, אז הרב משה יוסף, הבן של הרב עובדיה, הבן הצעיר, הלך לרב עובדיה ואמר לו, תשמע, יש כאן איזו אישה שבוכה, וזה הרב עובדיה פשוט יפסיק את הארוחה. הוא אומר, תביאו את האישה אליי, אוי ואבוי לי, רק שחס וחלילה לא יתבעו אותי על דמעות אישה. אני לא ראיתי אותה, הוא פשוט יגיע אליו, הוא ברך אותה וברך אותה וברך אותה וברך אותה עם כל הברכות, הוא פשוט לא הפסיק לברך, ובאיזשהו שלב אני עמדתי שם לידו, וכולם שם, כל האנשים התחילו להגיע כדי לקבל ברכות, כי כולם רואים שהוא מברך ומברך ומברך, הפסיק את הארוחה, ובאיזשהו שלב היא קמה, והוא מסתכל עליי, עם דמעות בעיניים, פשוט בוכה, הוא אומר לי, תגידו לה שאני לא התכוונתי, שחס וחלילה לא ראיתי אותה, לא שמעתי, שלא יתבעו אותי על דמעות אישה. כמה גדול הדור, כן, הרב עובדיה, כמה שהוא, איזה רגישות יש לו לעניין הזה של לכבד אישה, לכבד דמעות של אישה. אני רציתי לגוע בעוד נקודה אחת, וכתבתי באחד מהמגזינים, שהנושא של חינוך ילדים והנושא של זוגיות, זה נושא שהולך ביחד. הקשר בין התבוללות לבעיות בזוגיות. יש קשר לדעתכם? הבעיה של כלל ישראל, מקרו, בעיית המקרו, בעיה של כלל ישראל, בעיית הזהות של עם ישראל, עם ישראל במשבר, ירידה מהארץ, התבוללות, זה קשור לזוגיות? זה קשור לשלום בית? רבותיי, תדעו לכם כן. ברגע שלא מנהלים בית נכון, ברגע שיש בעיות של זוגיות, בעיות בזוגיות מובילות לבעיות בשלום בית. בעיות בשלום בית מובילות, אם יש ילדים, לנסיגה בחינוך, ירידה בחינוך הילדים. הם רואים בית עם בעיות, הם רואים בית, הם מחפשים בחוץ פתאום פתרונות, לא נוח להם, לא נעים להם בבית. נסיגה בחינוך מובילה לכישלון בחינוך. הכישלון בחינוך מוביל למרידה בזהות היהודית, הפניית עורף למה שמסורת אבותם, למה שמלמדים אותנו. לא רוצה להיות כזה, לא רוצה לחיות ככה. מפנים עורף, הפניית העורף מובילה להכחשת הזהות היהודית, לירידה מהארץ. הם פתאום יכולים יותר לראות איך תרבות אחרת נראית יותר יפה מהתרבות היהודית, מסיבה אחת, כי הם לא קיבלו את האהבה ואת החום בבית, אז פתאום אמריקה יותר מושכת, הדברים אחרים, אני יודע מה, הסרטים מראים להם יותר אהבה בדלס, ולא יודע מה, ובבועות, בבית, אני לא יודע, הנוצרי אולי, או האירופאי, או המערבי. ובעצם זה מוביל לירידה מהארץ, להתבוללות, לנסות לבנות בית אחר, אולי בית אחר מאוד, אולי בית אחר ולא יהודי. ובסופו של דבר זה גם עובר, שימו לב, זה מגיע גם, יכול להגיע גם להמרת דת, וזה מגיע גם להמרת דת. כי בעצם בארצות הברית היום ישנה התבוללות, וההתבוללות היא 59% התבוללות. בחלק מהקהילות זה 70% התבוללות, חלק 80%, בצרפת זה אולי אפילו 90% בפריז. אבל תדעו שאחרי התבוללות, לא מתבוללים בגלל שרוצים להתנצר חלילה, מה פתאום, זה לא מעניין אף אחד, מוצאים איזה גויה נחמדה או גוי נחמד, ואז מה? אם לא יודעים מספיק על היהדות, אם לא אוהבים את הזהות היהודית כי לא התחברו אליה, כי לא קיבלו אותה יפה, לא בבית ולא בשום מקום אחר, ובתי ספר לא מחנכים ומראים את היופי של היהדות, אז לאן זה יוביל? לחשוק בתרבות אחרת, לראות את הדשא של השכן שהוא יותר ירוק, את תרבות אמריקה אולי, או תרבות אירופה, ציריך, באזל, כמה ישראלים משוטטים.
גולים בנפשם, גולים ברוחם. מאיפה זה מתחיל? אולי זה מתחיל מזה שאנחנו לא מחנכים נכון, אבל אולי חינוך לא נכון קשור בזוגיות לא נכונה, ובעיות בשלומי בית, ובחוסר חום ואהבה. אז זה הכל קשור. שלמה המלך כותב במשלי, חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יזקין לא יסור ממנה. מה זה חנוך לנער על פי דרכו? מה הכוונה? מה זה דרכו של הנער? מה זה חנוך לנער על פי דרכו? הנער יחליט איפה החוכמה של שלמה המלך? למה הוא התכוון? ניתן לו מה שהוא רוצה, ניתן לו ממתקים. הרי ילד רק יבקש ממני, אבא, תן לי סוכריה, תן לי ממתק, תן לי גלידה, אז אני צריך לספק לו. זו דרכו של הילד? זה מה שאני מתבקש לעשות? בוודאי שלא, לא זה התכוון שלמה המלך. אז למה הוא כן התכוון? ילד קטן, נניח שהאמא עכשיו הולכת עם העגלה, והיא הולכת עם איזה 2 ילדים, 3 ילדים קטנים כאלה, פיצים. פתאום הם עוברים ברחוב, יש איזה כלב גדול, אני יודע מה, איזה בולדוג או לא יודע, איזה כלב אחר פתאום נובח מהחצר של השכנים. מה קורה לילדים? הם מפחדים, נכון? הם נצמדים, מחבקים את הרגל של אמא, נכון? למה הם מחבקים את הרגל של אמא או את הרגל של אבא? הם מקבלים ביטחון מאיפה? הם שואבים ביטחון מהאבא, מהאמא, מההורים. אין להם משל עצמם הרבה. שימו לב, שואלים ילד קטן, מי אתה? מה הוא יענה? לא איך קוראים לך, מי אתה? מה הוא יגיד? הבן של. אני הבן של אמא שלי, אני הבן של אבא שלי. את הזהות שלו הוא שואב מאיפה? מההורים. את הביטחון שלו הוא שואב מאיפה? מההורים. מה זה חנוך לנער על פי דרכו? אני אסביר את זה, שימו לב. ילד חייב גבולות. בלי גבולות אי אפשר לחיות. נותן לו ביטחון. מדינת ישראל חייבת גבולות. אין לה גבול? מי שחי בפנים לא מרגיש בטוח. אנחנו צריכים גבולות. אתם יודעים, בלי גבולות אי אפשר לחיות. הגבולות נותנים לנו השראה של ביטחון, תחושה של... גם ילד צריך גבולות. אתם יודעים מה הוא עושה? הוא מבקש ממך הרבה דברים שהוא באמת רוצה לשמוע לו. מה זה הוא רוצה לשמוע לו? לא, הוא ייהנה מאוד מהגלידה שתיתן לו ומהסוכריה שתיתן לו. הוא יגיד, אבא, תן לי ותן לי ותן לי, והוא ייקח. הוא מאוד ייהנה מזה. אבל תדעו לכם, בתת ההכרה של הילד, הוא היה רוצה לשמוע לא. עד כאן. יש פה גבול. כי הוא לא יכול לגדול בלי גבולות אמיתיים. הוא צריך לבדוק, הוא כל הזמן בודק, יש גבולות או אין גבולות? רגע, אני יכול להכניע את אבא, אני יכול להכניע את אמא, רגע, שנייה, מה זה? יש באמת גבול או שאפשר לשחק איתו? הוא רוצה לדעת שיש גבול אמיתי, שיש גדרים אמיתיים, שיש ערכים אמיתיים, שהוא חי בחממה טובה, מוגנת, שמורה. אם תגיד לו, כן, מותק שלי, כך וכך, זה יופי, אתה אולי תיתן, הוא ייהנה מזה באותו רגע, אבל הנפש שלו לא תהנה, היא לא תגדל בסביבה מתאימה כדי להתפתח. כדי להרגיש את החום ואת האהבה, אפילו אם תרעיף חום והאהבה, זה it's gonna fade up, זה יתפזר, אין גבולות. לכן, שימו לב, גם אנחנו כגדולים, לא רק ילדים קטנים, חנוך לנער על פי דרכו, גבולות. גם כי יזקין, לא יסור ממנה שגם כשאתה זקן אתה צריך גבולות. גם כשאתה זקן אתה צריך גדרים. ושימו לב, אני הייתי לפני 3 חודשים, הייתי בציריך, סליחה, וכשהגעתי לשם, בית הדין לגיור היה שם גוי וגויה, הוא היה מיליונר צעיר, כולם אמרו לי שהוא מיליונר צעיר, הוא בא להתגייר. בחור בלונדיני, חתיך, שאלתי אותו, שער גוי, מה אתה צריך? אתם יודעים, לא מקבלים כל כך מהר יהודים, מוודאים שהם באמת רוצים בגלל הסיבות האמיתיות, לא בגלל. אז הוא אומר לי, תראה, אם היית חי פה, היית מבין אותי. אמרתי לו, אני לא חי פה. תגיד לי, חייתי בעולם, הייתי בארצות הברית הרבה שנים. אז הוא אומר לי, זה פשע להביא ילדים לעולם כזה. עולם כזה מושחת, זה פשע להביא ילדים לעולם. אין גבולות, אין דברים ברורים. ילד נולד לעולם, והוא לא יודע איך לגדול ומה לעשות. וילדים טובים ובני טובים נופלים לכל הצדדים וסמים ומה לא. אמרתי לו, בציריך? ציריך זה מקום נחמד יחסית. אמר לי, כן, גם פה, בכל מקום. אין כזה דבר בלי גבולות. אי אפשר לחיות בלי גבולות.
אני לא רוצה, אולי דוגמה קטנה, אבל בכל אופן, אני אתן דוגמה קטנה. הייתה מישהי שהוזמנה לחתונה של החברה שלה. באיזה קיבוץ, על הדשא של הקיבוץ, עם הבן משק, ויום אחד, יום לפני החתונה בוטלה, ואף אחד לא ידע למה היא בוטלה. ו3 שבועות אחרי זה פתאום התברר מה קרה. התברר שהאבא של החתן הוא גם האבא של הכלה. ואיך זה התברר? מה זאת אומרת? מה קרה? בסך הכל, משק. אז בסדר, הוא היה נשוי, אבל הוא העלים מאשתו שבעצם הוא בגד בה, ואשת איש אחרת נכנסה להיריון, וילדה בת, והבן שלו התחיל לחזר אחרי הבת שלו לימים ולשנים, והם פתאום קבעו לו תאריך חתונה, והוא קיווה שזה לא יצליח, ובסופו של דבר... אבל זה נקרא אחים, נכון? אחים האבא. אז רבותיי, בלי גבולות אפשר, אתם יודעים מה אפשר לעשות? אפשר לייבש את הביצות, אבל התנינים נמצאים בפנים, והביצה עדיין בפנים. צריך גבולות, צריך גדרים. איך אפשר לחיות עם חברה, עם לשון הרע ורכילות, ולגדל ילדים? רבותיי, שימו לב, הנקודה היא שגם, שכל הנושא של חינוך ילדים, זה נושא של גבולות, גדרים. שאני רוצה לומר לכם דבר אחד מאוד מאוד מעניין. אפילו אם אנחנו נטעה בחינוך ילדים, ונטעה כמעט בהרבה טעויות, אבל אם נריף הרבה חום ואהבה על הילדים, על כל פשעים תכסה אהבה. תדעו לכם שבית שצריך את כל ההדרכה וההכוונה, על כל פיפס קטן ועל כל טעות, זה בית שבדרך כלל אין בו אהבה מספקת. לא, הורים קמצנים כאלה, לא נותנים מספיק אהבה על כל דבר. אלא בית שנותנים אהבה וחום, אבל אם באמת נותנים חום ואהבה, אם עושים טעויות בחינוך, ועושים חום ואהבה, ויש חום ואהבה בבית הזה, אז שימו לב, אז זה מכסה על הרבה פשעים. אני לא אומר שעל כל פשעים, אני לא אומר שלחלוטין, כתוב על כל פשעים תכסה אהבה, אבל אני לא אומר שזה, בוא ניקח את זה במעלות. זה יכול לחפות על הרבה חטאים ופשעים וטעויות שההורים עושים בחינוך הילדים. אבל על כל פנים, אנחנו לא שואפים לזה, אנחנו צריכים באמת שתהיה לנו גם כן תעודה של הורה, לא תעודה של בעל, תעודה של אישה, תעודה של הורה, כדי לדעת איך לחנך, ולא, או לדעת איך באמת להתנהג עם בן הזוג שלנו. אני רוצה רק להדגיש, שימו לב, באחד מהמחקרים שנעשו בארצות הברית, הם חקרו, היה מופע הודי, שבו היה הודי שחילל בחליל, ודובים רקדו. וכך הוא עבר מעיר לעיר, ועשה הרבה כסף. ובעצם האמריקאים התחילו לחקור מה פתאום דובים רוקדים כשמחללים להם בחליל. איך זה יכול להיות? וכאשר משמיעים להם מנגינה אחרת, הם לא רוקדים. פשוט הריקוד שלהם היה קשור למנגינה מאוד מאוד מסוימת. מתברר לימים, אחרי מחקר, שמה שעשה אותו הודי, הוא לקח את הדובים האלה ושם אותם על גחלים. ומשמיע להם את המנגינה. על גחלים? על גחלים. והם היו מראים את הרגליים כדי לא להיקוות. ושימו לב, הוא עשה את זה הרבה פעמים עד שהמנגינה נקשרה להם תמיד עם הגחלים ועם הכאב. ושימו לב, באיזשהו שלב, למרות שכבר לא היו גחלים, בכל פעם כשהם היו שומעים את המנגינה הזו, הם המשיכו לרקוד. אבל הם בעצם לא רקדו. מה שהוא עשה זה שהוא אילף אותם, להניע את הרגליים. זה היה נראה כמו ריקוד. הרבה פעמים אנחנו לא מחנכים את הילדים שלנו. אנחנו בעצם מאלפים אותם.
לפעמים זה, הטרגדיה היותר גדולה זה שאנחנו לא עושים את זה רק עם הילדים שלנו, לפעמים אנחנו עושים את זה עם הבן זוג שלנו. מה קורה כשהבעל פתאום משתמש בסמכות שלו כבעל לקוף את אשתו, או לשכנע אותה, אפילו עם רעיונות, שבעצם היא תמיד צריכה לשמע לא. זה סוג של כפייה. עם הכפייתיות הזאת, זאת כפייתיות שהיא לא מבורכת, וחז"ל לא, מדברים על זה כעל דבר לא טוב, בעצם כשאנחנו יוצרים קשר בין בני זוג, או קשר עם הבן שלנו, אנחנו צריכים לגרום לרצון שלו, החופשי, לחיות ולרצות את הדבר הטוב שאנחנו רוצים להוביל אותו אליו. אבל לא שאנחנו נשתמש בסמכותיות שלנו, או בכפייתיות שלנו, כדי לקוף אותו, לבצע את מה שאנחנו רוצים ממנו, לא מהבן וגם לא מהאישה, או גם לא מהבעל. לפעמים האישה יכולה למצוא את הפוזיציה שיכולה לעשות את זה לבעלה גם כן, זה גם קורה. שימו לב, אני אתן עוד דוגמה קטנה. דולפינים מאלפים בצורה שונה. הם אוהבים קוביות סוכר. מחקר מראה, דבר מדהים, שכאשר לוקחים קוביית סוכר ונותנים לדולפין לרחרח אותה, אפשר לשים את הקוביית סוכר הזאת מעבר לחישוק עגול. הדולפין הזה פשוט קופץ בתוך החישוק כדי לאכול לקבל את הסוכריה הזאת, והוא נוטל אותה וצולל לתוך המעמקים. מה עושים כדי לאלף אותו באמת לקפוץ מחישוק? לוקחים שוב פעם עוד קוביית סוכר ונותנים לו עוד פעם לרחרח ושמים לו אותה טיפה יותר רחוק מהחישוק, והוא שוב פעם קופץ בתוך החישוק וכדי לקבל את קוביית הסוכר, ונותנים לו את זה מיד אחר כך מרחיקים את זה שעתיים אחרי, אחר כך 3 שעות אחרי, או מרחק יותר רחוק כדי שהוא יקפוץ כן, אחר כך זה כבר יום אחרי הוא מקבל את קוביית הסוכר, ואחרי זה הוא בכלל לא מקבל את קוביית הסוכר. אתם יודעים מה קורה לו? בכל פעם כשהוא רואה חישוק, יש לו טעם מתוק של סוכר בפה, וההתניה היא התניה חיובית. ואז מה שקורה, כמו שלדובים הייתה התניה שלילית, התניה כפייתית, הם נאלצו להרים את הרגליים, זה נראה כמו ריקוד. שימו לב, גם פה, בעצם ההתניה היא התניה חיובית, הם רואים חישוק וקופצים, כיף להם, הם עושים את זה עם כל הרצון שלהם. זה יותר קשור, שימו לב, לחינוך. מה זה חינוך? מה זה אילוף? מה זה חינוך? חינוך זה בעצם בדרכי כפייה. אתה מתרגל אותו, תרגולת, אבל תרגולת כפייתית היא לא רצונית. אני יכול לקחת את הילד שלי לעשות אותו מתמטיקאי, נכון, הוא ידע לפתור תרגילים במתמטיקה, אבל הוא ישנא מתמטיקה. הוא לא יהיה אף פעם מתמטיקאי. הוא לעולם לא יסתכל על זה אם אני לא אכריח אותו. אבל אני אהפוך אותו להיות מסוגל לפתור הרבה תרגילים. לעומת זאת אפשר לגרום לילד לאהוב מתמטיקה. כל כך שכל החיים שלו ישאף להיות מתמטיקאי. אתם מבינים? ישנם ילדים שיכולים לפתור דף גמרא. יודעים ללמוד דף גמרא, אבל הם לא אוהבים אותו. הם אולפו אליו. הם לא חונכו אליו. להתחנך לדף גמרא זה להתחבר אליו, זה לאהוב אותו. זה לאהוב גמרא. זה לחנך את הילד לאהוב את החומר. לאהוב אותו מהרצון החופשי שלו. שאם לא יהיה לו, שיהיה לו זמן פנוי, הוא יפתח לבד דף גמרא. כי הוא אוהב את זה. כי הוא מחובר לזה. הוא רוצה להיות גדול בתורה. שימו לב, הנקודה היא שאם פתאום יש לי ביקורת כלפי אשתי, או אם יש לי איזושהי בקשה לאשתי, או אם יש לאשתי בקשה כלפיי, אם אני תמיד אעשה פרצוף חמוץ, וזה תמיד ילווה את הבקשה או את הביקורת שלי, אז תמיד כשאני יבקר את אשתי, או לאט לאט עם הזמן היא תתרגל לזה, שתהיה לה הרגשה חמוצה בלב, כי תמיד תראה פרצוף חמוץ. הוא עם הפרצוף החמוץ שלו. תמיד הוא מבקש עם פרצוף חמוץ. תמיד יש לו ביקורת עם פרצוף חמוץ. שימו לב, תמיד כשהם מבקשים מבן הזוג, כדי שרוצים שהוא יעשה משהו, או יש איזושהי ביקורת, תמיד צריך לעשות בסופר נעימות, עם התניה חיובית ולא עם התניה שלילית, כן? כדי שבעצם בן הזוג לא ירגיש שבעצם כשאתה מבקר אותו, אתה בעצם אויב שלו, או מחפש את רעתו, או מתנכל לו, או מנסה למצוא נקודות כדי להראות שאתה צודק, ולהראות עליונות על בן הזוג שלך, אתה באמת רוצה את טובתו, ואתה אומר את זה אחרי שאמרת את המילים המחמיאות, ואת הקומפלימנטים הנכונים, ורק אחרי זה נתת את מילת הביקורת שלך בצורה בונה, וגם אז אתה אומר את זה בדרך רמז, ובצורה נעימה, מאוד לאוזן, עם הרבה אהבה וחום.
כדי שאם תטעה באיזושהי חס וחלילה מילה, או תובן לא נכון, על כל פנים, על כל פשעים תכסה אהבה. אבל יותר מזה, גם כשאנחנו באים ואומרים משהו, אז תמיד התניה צריכה להיות חיובית, צריכים להרגיל את בן הזוג, שבעצם תמיד אתה אומר את הדברים, אתה מבקש בקשה, כשבעלי מבקש, נשמה שלי, בשבילך הכל. למה? כי תמיד הוא מבקש את זה בצורה נעימה, תמיד עם חיוך, וכן ההפך. כשהתניה היא התניה חיובית, מתרגים, גלים שהבקשות ממנו זה מתוק כמו דבש. זה ממש סוכר. וכאשר זה לא ככה, תמיד זה עם פרצוף חמוץ, זה חמוץ בלב. הבקשות שלו הן חמוצות בלב. בסופו של דבר, מה שקורה זה שבעלי הוא חמוץ. אשתי חמוצה. היא מבקשת חמוצה. מדברת חמוצה. לא אוהב לראות אותה כל כך, לא אוהב להיות הרבה בבית. כן? ואגב, שימו לב, הרגעים הקריטיים זה הרגעים שבו הבעל מגיע הביתה מיום עבודה, הנה הוא פותח את הדלת, והדברים הראשונים שצריך לעשות זה ממש לפני שהוא נכנס הביתה, לנקות את הראש מכל העולם החיצון, מכל הכאבים והדאגות והעלבונות והמלחמות שהיו לו בחוץ, ולהיכנס הביתה עם פנים מסבירות, ולהבין שהיא עברה ממש את אותו דבר רק בתוך הבית, עם הילדים, והיא עברה ויש לה את הקשיים שלה. ואתה בא לקראת מישהי שבאמת נתנה לך את הנשמה, טיפלה בילדים שלך שעות, עשתה עבורך הרבה עבודות, אתה נכנס כדי להקביל את פניה ולהבין שבעצם אם אתה תעשה את זה, אז אתה תמצא כמה עם הפנים אל הפנים, כן לב האדם אל לב האדם, את אותה אישה מסבירה פנים, כמו שאתה היית רוצה לפגוש אותה, ולך, אל תשנה אותה במילים, אלא פשוט תסביר לה פנים. וכן ההפך. תודה רבה לכם.